עכשיו אתה יכול להגיד לנו על האופי החיפאי, וזה מה שאמרת. כן, איפה אנחנו מקליטים? אתה רבץ. בסדר גמור. שיש אופי חיפאי, אתם מכירים את זה. כמה זמן אתם מחוץ לחיפה? אתם מחוץ לחיפה? גרים פה, מלא. 4 שנים. אה, באמת? לא, אתם גרים אחד ליד השני? כן, צפון ישן. כרגע כן. צפון ישן. כן. ולפני כמה זמן עזבתם את חיפה? אני בגיל 18. אני ממש מוקדם. אני 19. כן. אז אני בגיל 23. אבל האופי? אולי 24 אפילו. תשמע, אבל יש אופי חיפאי. כל החברים, האופי החיפאי? כל החברים שלי זה חברים מהכיתה שלי ומהבית ספר. מאיפה למדת? לאובק. עירוני A, אתה? אני הייתי בעירוני A לרגע, לפסע. אה, באמת? ואז עזבתי והייתי בריאלי. בריאלי. כי פתחו כדור סלם שני, אבל אתה עירוני A. אני עירוני A, עכשיו. אני חיפאי באופי של העיר. כן. אני מעיד את זה בהרבה מקומות. הייתי ילד מאוד מאוד ביישן. מאוד ביישן, לא הייתי מסתובב יותר. גם לא, הייתי צופה מהצד. עכשיו, ההוכחה שיש לי לזה שאני צופה מהצד ולא הייתי ילד זכיר אפילו, שהרבה אנשים מחיפה יכולים להגיד לך פתאום איפה? לא, אני ובר כבר נפגשנו. אני ואתה? אני ואתה נפגשנו. ישבנו בים. אתה, אני ותמיר אריאלי, חבר משותף. תמיר זה אח שלנו, מה זה? אשכרה. אתה ישבנו בים? בגיל 17 אולי, 16-17. מה לך ולתמיר? חברים, דרך אור אברהמי. צחוקים, כל חיפה פה. ברור. אתה מבין? אור אבריאמי, היינו רק שלושתנו, בר, תמיר ואני, וידעתי שהוא לא יזכור את זה כי הייתי ילד כזה, הייתי נחבא על הכלים, הייתי שקט, הייתי ביישן, הייתי בצד, וואו. כל הזמן. וואו, לא זוכר את זה. טירוף של דבר מבחינתי. זה ההפתעה. אז גם את ליר אז אתה מכיר, את אח של תמיר וזה. כן, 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 אבל תמיר זה היה יותר, תמיר בגילים, כן, אור כן, בגילים, גיל, כן. כן. שנתון 90 כמו שאמרנו, כן, שחיפאים מדברים 90. בשנתונים. אשכרה. וואו, אתה זוכר את האיש, איפה, במרקי, איפה הייתם? וואי, איזה שיחה. מרקי, או מרקי, או הסטודנטים. אני אגיד לך מה האופציות. אני ותמיר הולכים הרבה אחורה, היינו גם חברים מאוד מאוד טובים פעם. הוא משחק? כן. הוא משחק? אפילו שידרו אותו לפני כמה... כן, הוא משחק, הוא גם עושה עוד דברים, הוא כאילו כבר שינה פאזה. אתה יודע. כן, ממש זה בחבורה הכי קרובה שלי, כאילו תמיר, לירן. הוא, אני זוכר, הוא היה הבטחה. ככה אני זוכר. לא, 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 היה מדהים, אני הסתכלתי עליו בכאילו הערצה משוגעת. הוא גם הגיע, הוא נגע, הוא היה בפועל תל אביב, הוא היה בראשון, היה בחיפה. כן, קצת חוסר מזל, פציעות. כן, פציעות וזה, אבל איש מדהים בגדול. איש מדהים. גם שחקן מדהים. וגם שחקן, וואו. איזה קטע. וואו, מגניב. צחוקים, בונה. ממש. איך לא כתבת לי את זה בכל השיחות שלנו? רציתי לשמור את זה. עוד יותר תותח. ידעתי, אני כבר 20 דקות רוצה לשלוף פה קצת לדבר על נייל ודלי בגט וכאלה. וואו, דלי בגט. לא דלי, הללי, בסדר, שעד היום אני לא יודע ממה בחור... נייל. מתפרנס, אתה יודע. מה הוא חי? הוא עשה איזה טעות נראה לי שהוא שם בדלי. כולם אומרים טעות, מצד שני יש את אותה שמועה. מה השמועה? אני לא מכיר. שזה המקום שלו פשוט, הוא לא משלם. הכי הגיוני. ואין לו מה לעשות. יואו. זה עוד קיים? כן, בטח, בפינה של בחורף שם, במה פה. אתה לא מבקר בחיפה? אני מבקר, אבל מעט. המשפחות עוד שם? כן, המשפחה שלי שם. שלך גם? שלי גם. אחי, יש לי אח גדול אחד שגר פה, אבל ההורים שם. איפה בחיפה? אני עשיתי קצת שיעורי בית, אם אני לא טועה להורים שלך יש פיצוציה, נכון? היה. היה. אם אולי אתה מכיר אותה, כי זה נשנש כזה. כן, בדרך לסטלה מאריס שם. שם, זה הדיבור. אז זה כבר מזמן, לא איזה 8 שנים. ש? מה אבא של בר עושה? התקלת אותי. תגזים, מה אתה... התקלת אותי. אתה לא אמור לדעת, זה בסדר. אבל אם אתה צריך ריסוס, תתקשר אליי. אם יש לך ג'וק בזה, האמת שזו התקופה, אחי, פה בתל אביב. ממש התקופה, אבא שלי לא מתקשר אליי כבר. רגע, מאיפה בחיפה אתה, המשפחה? קצת נווה שאנן. זזתם כזה? ואז עלינו אחוזה. אחוזה? והתברגנו שם, מה שנקרא. גם אני בתזוזות, הייתי כרמל צרפתי, דרך הים, עובדיה פתאום, רחובות, התשבי. אבל חיפה זה אופי, מה שאני אומר. יש לי חבר חיפאי באופי, קוראים לו מור. אני קורא לו חמור, לא כי הוא חמור, חיפה ומור. יש לו התקף חרדה שהוא יוצא מחיפה. והוא, שסיפרתי לו שהזמנתם אותי, אומר לי, דני, אתה חייב בשבילי ללכת, רק בשבילי, הוא שומע את הפודקאסטים שלכם. וואלה. אמרתי, טוב, אני חייב ספורט, חיפה, אתה, בשבילי זה מיוחד. אמרתי, לא שאלה. בדוק. אנחנו גם אוהבים להביא אנשים שהם, אנחנו נביא, כאילו יש לנו גם ספורטאים, ואנשים מתעסקים בספורט, אבל אנחנו מביאים מכל העולמות, כי יותר מעניין אותנו המפגש הזה, בין אנשים שפתאום, אתה יודע, כל אחד ספורט מסמל לו משהו קטן, זה איזה מחנה משותף עם כולם בסוף, אתה מצליח למצוא. אני חושב גם, אצלי בבית זה מצחיק, אני... כל כולי זה ספורט, מושתת על ספורט, אם זה משמעת, אם זה אהבה שלי לספורט. יש לי אח, אחי הגדול, הוא לא בעולם בשום צורה.
והוא שואל, הוא אומר לי, תסביר לי. תסביר לי מה זה האהבה הזו, תסביר לי מה מניע אותך ככה, למה... אמרתי לו, זה הדבר היחיד בעולם שאין לי הסבר אליו. לא יודע איך... רגע, אתה גם אוהד יותם, חבר משותף, יותם שוורץ. שרוף. שרוף, מנוי. זהו. עד כדי כך. גם אתה אמרת? כן, לא יודע אם הגדרה שרוף היא נכונה. כן, אני לא בא, אני בכדורסל, אז אני בסדר. זה לא ניגוד אינטרסים שם? לא, לא. לא יודע אם שרוף ומנוי וזה, אבל אני אוהד. אני שרוף, מנוי, אני... תשמע, אני בקשר עם ברק, בחר, פעם הוא ביקש ממני סרטון לבת שלו, ניצלתי את ההזדמנות ככה שנתחבר. ברור. ועם חלק מהשחקנים, ובשבילי, אתה יודע, הם גיבורים, הם עולים על... אתה עדיין משחק? אני כן, אני אפול רמת גן הייתי השנה. עם תום, ברקוביץ'. כן. אז אייל הוא חבר טוב של המשפחה. תום, ילד גבר, ילד, הבן של אייל, הייתי בקבוצה ילד. בין 18-19. די, לא ידעתי שהיה איתך אפילו. כן, והבן של אייל ברקוביץ' זה גם, אתה מסתובב עם איזושהי... ברור, מאוד חיפאי, באופי ענק. כן, אבל הוא גנגסטר, אחי ילד גבר. לא שחקן. לא קיבל מספיק צ'אנסים אצלנו. הוא היה איתי בקבוצה עכשיו שנה, עכשיו לידי. אני עכשיו בגמר גביע, נגד בר שבע, הייתי מולכת למשחק, ועשו לנו ארוחה. בפריים, לא משנה, עשו לנו ארוחה של הקבוצה סוף שנה, ובאתי. אז קודם כל, איך שאני מגיע, יושב ראש, רמי אומר לי, מה אתה עושה פה? אז אמרתי לו, מה, יש ארוחה, וזה עושה לי, סלט, הייתי בטוח שאתה בטדי. אמרתי לו, מה, אתה גנוב? עושה לי, הייתי בטוח שכאילו ידעת שאין לי בעיה שלא תבוא. לא משנה, בייס אותי, אמרתי, אני אראה את המשחק שם. פתאום אני רואה את פרקוב, את אייל, כאילו ישב לידינו. לא אוהד את חיפה, נגיד את זה בעדינות, היה מבסוט שם בפנדלים, הוא לא יודע עם מי הוא ישב עם מישהו, אבל זה היה רעה בעדו. שמע, לך אבל יש עוד לגיטימציה להבין את זה במקצוע שלי, אתה יודע שאני הגעתי למקצוע שלי למשחק גיל 18 בערך, ואחד הדברים שהכי הסתרתי והכי התביישתי זה שאני אוהב כדורגל, אוהד מכבי חיפה, בא בכלל מספורט. למה? כשאני הגעתי לתל אביב, מחיפה, לי, אני, זה, קראו לי ארס חיפאי. לילד הביישן, כאילו מחיפה. הייתי ילד ביישן, אבל כן הגעתי מרקע של כדורגל וחיפאיות, אתה יודע, בכל זאת. כן, אתה פתוח, אתה פתוח שאתה בספורט בגיל צעיר בחיפה. כן, אתה... ועשיתי עול והדברים האלה, מה אתה אחי? בטח, בטח. אז קראו לי ארס חיפאי, אז הסתרתי את הכדורגל, הסתרתי גם, לא הרגשתי שיש לי מי לדבר על זה. כן. ואז אני זוכר שראיתי איזושהי כתבה על אריק איינשטיין, שהוא משווה את האהבה שלו למוזיקה, לאהבה שלו לפועל תל אביב, ואמרתי, מי אני עם האומן הגדול הזה, מדבר ככה על ספורט ועל אהבה, ומי אני שאני לא אדבר? שאסתיר את זה, כאילו. מי אני שאסתיר את זה? כן. אבל אין יותר מדי בתחום שלי שאתה יכול לשתף. אז אני בגמר, אני שנה שעברה לא הייתי בחגיגות אליפות אחרי עשור. צילמתי בעלת החלומות, אני לא אשכח את זה. מכבי חיפה, הפועל באר שבע, 3-2, אתה לא יודע מה קורה, כולם בטירוף, כל המשפחה שלי שם, כל החברים שלי שם, יש לי מלא קבוצות של מכבי חיפה בטלפון. ואני בסצנה, במשהו שאמור להיות רגשי, ניגש אליי, במאי בן בג'י, אומר לי, דניאל, אני יודע שזה אליפות, אני יודע, אני מבין אותך. כאילו זה כבר שם, זה בחוץ. אבל תתרכז. אני אומר לו, בן בג'י, אתה יודע שאני מקצוען? אני מצטער, אחי, זה 10 שנים, אני לא מצליח לתפוס את עצמי. וואו. וצילמנו באיזה וילה, אני לא זוכר איפה, והיה חדר שמסכנים, ילדים ראו טלוויזיה, אמרתי להם, ילדים, שימו את המשחק תוך כדי, תוך כדי הסצנה אני מנסה לראות. והשנה בגמר גביע, הייתה לי הצגה בהבימה. יואו. הם לא הבינו מה אני רוצה, הם לא הבינו את הדבר הזה, אין לי מי לחלוק. כן, את הטירוף, את ה... זה ג'וק, שתבינו, זה ג'וק. לא, זה ג'וק. זה ג'וק, אני יש לי גם מחלה, לא בריאה, מעטים יודעים את זה, יש לי מחלה, בכלל, אני מאוד אוהב כדורגל ישראלי, אני אוהב כדורגל בכלל, בפרט. שים לי עכשיו ליגת האלופות, משחק נוער, יום שבת, בצהריים, אני אראה את המשחק נוער של הכדורגל הישראלי. וואלה, של ישראלי. וואלה. יש שמה, אני אגיד לך גם משהו על אפרופו נוער, שאני הרי גדלתי במכבי חיפה, כל החיים הייתי שם, מגיל 5 עד גיל, עד הבוגרים, עד 22, שם הייתי כל החיים, והיה לנו תקופה שהבוגרים היו חרבנו כל הזמן, והיינו בנוער, לקחנו דאבל, נמך הבאים 3,000 איש לקצף, כאילו 2,000. מי היה איתך? מי גדל איתך? ישמעיל ריאן, שובל גוזלן, עטה ג'אבר, השנתון הזה, אני הייתי קפטן בגביע, בדאבל וזה,
אני אומר לך, כל ה... כאילו, היה איזה מיני... את יותם הכרת שם כשואל? לא, יותם כן, הוא היה מחליף של יואם זנק עם הרגליים, אמרתי את זה עליו פה. כן? היה מחליף שלי פעם, שהיינו ילדים, אבל אני מכיר אותו גם... יותם אנחנו מכירים מחיפה, חיפאי כזה. אני הכרתי אותו, נהיינו חברים טובים רק פה. אגב, אני חושב שעד שקליש לא תגיע, אי אפשר יהיה להתקדם עם... קליש? קליש לא תגיע. לא נזמין אותה. לא מוזמנת. אבל אנחנו נריץ את בר לרשות העיר. לא אוהבים אותה שם, לא אוהבים אותה. אנשים, נגיד ההורים שלי וזה, כולם רואה, רוצים שינוי, ואז הם בחרו בה, ואז כאילו... גם ההורים שלי, בחרו בה והתבשו. שלי, אני לא חושב שבחרו בה, אני לא יודע, אני לא אפיל פה אף אחד, אבל הם לא מבסוטים, אני יודע. לא, לא, המצבה פחות טוב. גם היחסים עם חיפה הם מעניינים, כאילו אני מאוד אוהב את חיפה, אבל זה כאילו בשבילי המקום של ההורים שלי, כאילו אני לא רואה את עצמי, נגיד, חוזר לשם וכאלה. זה בדיוק מה שאני אומר, אני מאוד אוהב את חיפה, לא רואה את עצמי חוזר לגוש. לא רואה את עצמך חוזר? לא, כי אתה יודע איך אני מגדיר את חיפה? בבקשה. כאוגר שרץ על גלגל. זה טוב. הכל קורה שם אותו דבר, אותם בתי קפה, אותם... אין יותר מדי מה לא לעשות. לא מתחדש. וגם מאוד מאוד מופרד. הלמטה, נכון, הקרמל, נכון. הדניאטים, אין בדיוק, שם באמת... בדיוק, כי אתה בסוף שאתה גדל כאילו קרמליסט, ואז אתה כאילו, מה, זה ששסון, כאילו, אני... כן, אתה כן. אתה מדמיין את עצמי, נכנס לססון עכשיו, אני מעדיף שיתקע בי משהו בחוץ, חזיר בר, בברך. אין יותר מדי אופציות, אבל... ולצפרירים? זה שתי האופציות, כן, זה אותו כאילו, עיקרון. תמבין? ולא הייתי לא פה ולא פה איזה 8 שנים. זה כמו כן, אחווה בקולג', אה? מה, החיפאיות? תשמע, יש גם מלא חיפאים בתל אביב. המון, המון. המון, כי אני יש לי תיאוריה, אני חושב שבגלל שחיפה הכל עליות ירידות, הכל עם האוטו, אז כולם חולים על זה שאתה כאילו יוצא, אתה קרוב. לא, זה לא, זה ברור. אגב, גם אחד הדברים, אני רואה שיש לנו דמיון מאוד גדול עם ירושלמים גם. נכון, שחבים אותו דבר. אני גרתי בירושלים ששנים. גרת. יש לנו המון דברים דומים לירושלמים. הערים, היהודים ערבים, כן, שזה גם, אתה יודע, אנחנו לא באמת מעורבבים בחיפה. בירושלים זה יותר על ספיד. אני גרתי באזור שזה יותר, כאילו, נכון, שדרות הציונות, ואז כאילו יש לך שם, זה כבר אזור מעורב יותר. כן, תשמע, אבל בחיפה, אני מאוד אוהב אותה, לא הייתי חוזר לגור שם. לא היית חוזר לגור. ויש שם משהו אבל מיוחד, אמרתי את זה, הבת זוג שלי, הרוסתי, שירי שתחיה, היא לא מחיפה, היא מהרצליה ומחול. לא, אז... לא, כאילו לא מחיפה. והכנסתי אותה לכל הלוב של מכבי חיפה. וואלה. הייתי למשחקים, והיא מכירה את כל השחקנים והכל. והיא הייתה בהלם מההשפעה של הקבוצה על העיר. ולהפך, זה כן. כאילו העיר, אני מרגיש שהיא המצב רוח שלה לפי איך שהקבוצה לפי מתחקדת. איך שהקבוצה. שזה מטורף. זה פשוט פסיכי. זה גם, אבל זה גם באמת מראה כמה, אתה יודע, הגודל של הקבוצה בעיר הוא ענק והשפעה וכל... זה באמת מועדון בסדר גודל אירופאי שיש לו השפעה גדולה על עיר אמיתית. מכבי חיפה זה הדבר ששם את חיפה בטופ כאילו ארצי, אולי בין היחידים כאילו מבחינת, כאילו זה ה... אתה מבין? זה המקום. מבחינת עיר ש... כן, כאילו זה גאווה, זה מכבי חיפה הכי טובים בארץ, אבל מה עוד בחיפה הכי טוב בארץ? אני גם שעברתי לתל אביב, אתה יודע, תל אביב זה אופי אחר, אין מה לעשות, האנשים. ואני זוכר שרק הגעתי לכל מיני מקומות, ואודישנים, ודברים כאלה, ולבתים הביתה. אם מישהו היה מציע לי לשתות אצלו, הייתי אומר לו, אתה מהצפון, נכון? אתה חיפאי, אתה... זה אומר לי, כן, איך ידעת? זה לא שאני אומר על כל התל אביב, לא, אבל לא, פתאום לא, הרגשתי את הפער כזה. הזה. כן, הצוק, הרגשת אותו? כן, כן. וואלה. יש שם איזה משהו הרבה יותר... ביתי מחבק, כזה, מחבק, משפטי, כן. זה מעניין. מעניין אותי לשאול, כאילו, אמרת מקודם על הביישנות, ועל זה כן. שהיית כזה מהצד, ועל המקצוע שאתה עושה, על המקצוע שלך בעצם. כן. איך זה עובד ביחד? כי זה נורא, כאילו... זה דיסוננס על פניו. מאוד גדול, כאילו. גם זוכר שאמרתי את זה לעצמי, ואבא שלי אמר לי את זה, איך אתה רוצה להיות שחקן אם אתה ביישן? הייתי ילד ביישן. דיברתי על זה גם לא מעט, בחדרי חדרים, הייתי עושה חיקויים, והייתי עושה צחוקים ודברים כאלה, והייתי ילד מאוד יצירתי. אבל הייתי משתמש ביצירתיות, לצאת מדברים בבית ספר שהייתי עושה. אבל חיפשתי את המקום להתבטא. אתה יודע, כל אחד מאיתנו רוצה להתבטא בסוף, גם אם זה דרך ספורט, גם אם זה לא משנה מה. והרגשתי ששם אני יכול לעשות את זה הכי טוב, כי זה דמות, כי זה משהו שמגן עליי, כי אני יכול להגיד מה שאני רוצה ולעשות מה שאני רוצה. זה דמות, כאילו. וגם מוחאים לי כפיים בסוף. כן. וזה גם נהיה לי איזשהו סוג של תרפיה בסוף. ככה זה התחיל לי, ולאט לאט אתה מפתח את זה, אתה רואה שאתה אוהב את זה, ושיש לך מה להגיד, ויש לך עניין בזה. ואני גדלתי בספורט.
שחקתי גם מכבי חיפה שהייתי ילד, ואז ממש ילדים, אצל וילי. אצל וילי, נשבע לך, גנבת לי את הזה, מי לא שחק? או אצל אשר אלמני או אצל וילי? אצל וילי. אני הייתי אצל אשר. כולם אצל וילי. שראיתי שעכשיו הוא קיבל איזה תעודה, בוא נה, בן אדם בלתי נגמר. מה, הוא חי? הוא חי. לא, הוא אז היה בן 85. כן, זה הזוי. אז, לפני 20 שנה. ואז שיחקתי. אתה בטוח שהוא חי, אחי? אני בטוח. עכשיו ראיתי תמונה שלו. סבבה. אני אגיד לך גם איך אני יודע, כי אז אני שיחקתי בביתר חיפה. עכשיו, ביתר חיפה, אבא שלי המנכ״ל של ביתר חיפה. וואלה. כן. אח שלך שיחק שם, לא? אח ששיחק בנווה יוסף קצת. בנווה יוסף. אז אבא שלי זה המנכ״ל של ביתר חיפה, ווילי מאמן אצלו עכשיו גם. וואלה. כן. שמה, לא יאומן. אז הוא איתנו. מה, זה באווירן עדיין? איפה זה? לא, באתוס שם. אה, כן, שינו לזה גם. מיתוג מחדש עשו שם. פתחו גם מגרשים. אני לא מכיר כלום מהעולם הזה, אבל מגניב. התנתקת מחיפה לגמרי. לא, מהעולם של הכדורגל בתוך נוער בחיפה. הוא דווקא יותר מחובר לחיפה ממני. לעיר או? לעיר. לעיר, לעיר. והבת זוג שלך מחיפה? מבשרת. זה בכלל עולם אחר. הכי רחוק בעולם, וכן. מה שיחקת שהיית אלה? ככה, זה התחיל חלוץ, וזה ידרדר קשר אחורי, מגן ימני, ולפני שנהייתי שוער אמרתי די. עד הבמה, בסוף אתה בבמה. אני מאוד טכני אבל. תשמע, גם רוב הקריירה שיחקתי קיצוני ימני בספסל. אז הבנתי שאני צריך... אתה רואה את המשחק טוב. כן. אתה משחק היום עם חברים וזה? אני מעיד על עצמי שאני מאוד טכני. אני את כל הדברים שעושים עם הכדור... יכול לתת כאלה שטויות. בלי סוף, כמו ברזילאי. וואלה. כן, ראיית משחק. סקילר היום קוראים לזה בטיק טוק. כן? אה, וואה, אין לי טיק טוק. טוב מאוד. טוב לך. לא מבין בזה, אחי, אני... לזה אני מבוגר מדי. לזה אני מבוגר מדי. לא, אני, יש לנו טיק טוק של פרש טוק, לא שלי. אה, אוקיי. אז אני שם, אתה יודע, במסווה. אני שם. ו... הייתי המון המון זמן בנבחרת האומנים, כמה שנים. גם גיא מזיג היה פה, אם שאלת מי היה פה. כן, כן, מזיג. גם אסי ישראל הופיע איתנו קצת. נכון. היו כמה, אבל אתה יודע, זה קשה קצת, זה ממש הפך להיות משהו מקצועי, ויש לך חיים מקצועיים, אתה מוכן להיפצע, אתה צריך לצלם, לעבוד, זה קצת... לא מתאים אם אתה פתאום פותח את הפרצוף, יש לך תפקיד. אתה יודע, לפעמים באתי את זה, לפני פרויקט גדול, ויש לי אימון, ואני רואה שמישהו נכנס בי חזק, עדיף שלא. לא מתאים. אבל אני מחפש בנרות הקבוצות האלה, אתה יודע. של לשחק פעם בשבוע. כן, באוניברסיטה או זה. פעם אחרונה לדעתי שחקתי עם יותם. יותם הרי, אתה יודע, בא, ישר הוא מוצא. כן, הוא תמיד משחק. בגרמניה הוא שחק בליגה התשיעית. כן. אשכרה? כן. לא ידעתי. ליגה התשיעית זה מדהים, אחי. זה נחתוך, מה זה. זה גם נראה לי תנאים של ליגה שלישית פה. כן, זה משהו אחר. נו מה. הסוף שבא הפסיקה כולם היו מדליקים סיגריה, ומדברים מה לעשות, אבל... אז אוקיי, רגע, מעניין אותי קצת לשמוע איך הגעת למשחק, כי אמרת גיל 18, אבל... כן, למדתי בחטיבה קולנוע, בתיכון, סליחה. בעירוני יש מגמת קולנוע די רצינית, שאגב, המורה שלי לקולנוע, עומד מכבי חיפה שרוב, ויושב מעליי ביציע, וכל אומר לי, תבוא. אגב, תבוא בחיפה, שתדעו לכם, אני עושה הרבה דברים, אני עושה הרצאות לבני נוער, ואני עושה כל... בחיפה? לא, בחיים לא הזמינו אותי בחיפה. אה, בחיים לא הזמינו אותך? אה, אתה עושה ולא הזמינו אותך בחיפה. בחיים לא הזמינו אותי. הנה, אחרי זה בטוח הזמינו אותך. הבית ספר של עירוני, אני עובד עם משרד שנקרא ידע במדיה, ויש איתנו את דין מירושניקוב, מאור שווייצר, אופר חיון, הרבה רבים וטובים. הזמינו את רובם, אני היחיד שהם לא מזמינים אותו. זה קטע כזה, ואני תמיד מפרגן לחיפה, בכתבות, ברעיונות, איפה שאני לא מדבר. מעניין למה, אולי... לא יודע. סנדלר הולך יחף. אבל אתה יכול עכשיו להרים טלפון לבחור מעירוני ואתה תהיה שם בשנייה? ברור, ברור. לא, אבל תן לזה לבוא אליו. אתה רוצה כאילו לבוא... אבל בהתחלה הייתי אומר, אלא מספיק לי, אתם מכירים ידיעות חיפה שהיה ביום שישי. כן, והכל בו. והכל בו, בטח. ופתאום זה עכשיו נהיה במרכז הכרמל, מציירים את הפנים של החיפאים החשובים. אתם מכירים את זה? לא. אתם לא מכירים. לא מכיר. אתה מכיר את זה? לא. איפה שהיה, ממש בכרמל, איפה שהיה הבנק של אברהמי. כן. שם? יש את הרכבת התחתית. כן, כרמלית. כרמלית. אז ציירו את מלא פרצופים של חיפאים שהגיעו למשהו. וואלה. כן, יש לנו... לא ציירו אותך? יש לנו לאיפה לשאוף. אני פעם חלמתי שיהיה רחוב על שמי בחיפה. נראה לי שזה אבוד, הסיפור. תשמע, ינקלה, לקח לו זמן. ינקלה, אתה מבין? בוא נה, לא יודעת שזה כאלה תנאים, צריך לעשות הרבה כדי שיהיה לך רחוב. בקיצור, למדתי קולנוע, ואני זוכר ש... עוד פעם, הייתי ילד מאוד יצירתי, מאוד עניין אותי, חדרי חדרים, הייתי עושה דמויות וחיקויים ודברים כאלה. מה, מצחיק בכיתה גם וכאלה, או שביותר בלעצמך? היו רגעים שכן,
אבל עוד פעם, הייתי ביישן, גם הייתי מאוד מאוד נמוך עד איזה גיל מסוים, ואתה יודע, השילוב הזה אצל ילדים זה לא להיט. אבל באיזשהו מקום, כן, באיזשהו מקום, ושלמדתי קולנוע, אני זוכר שכתבתי תסריט עם עוד מישהו, וחיפשנו שחקן שיעשה את זה. משהו שאני עונה לכל הדרישות שלו, והבאנו שחקן מבית צבי, ואני הייתי הסאונדמן, הייתי עם בום, כל הסרט. ואחרי שסיימנו, אתה יודע, אני פילסתי את דרכי דרך הביישנות הזאת, שאגב, עד היום היא קיימת אצלי באיזשהו מובן, אבל זה כבר משהו שאני איתו ולא נגדו. ואמרתי שאני רוצה לנסות, שאני בטוח שזה עושה לי טוב, אני יודע שאני... אני זוכר שאמרתי לאמא שלי, תקשיב, זה נראה לי אני אהיה בסדר, זה בסך הכל להיות טבעי מול מצלמה. ברור שגיליתי בסופו של דבר, זה לא. כן. אבל גיליתי את העולם שלי שם. גיליתי את העולם שלי, וגיליתי שאני גם עומד שם בלחץ. להבדיל מספורט, אני יכול להגיד שבכדורגל לא עמדתי בשום לחץ. זה היה הלחץ היחיד ששיתק אותי. אני זוכר שהיה לי משחק. דרבי, ביתה חיפה נווה יוסף. הדרבי הקטן. הדרבי הקטן. ואני זוכר שעשו מזה רעש, אתה יודע, כל ה... והלחץ היה משתק אותי. ספורט, לא עמדתי בלחץ שלו. אבל ברמות הכי קטנות. אתה מרגיש בדיוק את ההפך. ההפך, כאילו אני לא רואה בעיניים. כן, אתה כאילו... אני לא רואה בעיניים. לא מרגיש את הלחץ. לא מרגיש... להפך, אני מרגיש כאילו אותו, אבל זה גורם ממנו, לי... הוא מוציא ממך. חפיק ממך דברים טובים. כן, כן, זה מטורף. אני עכשיו עושה הצגה בהבימה, תפו-תפו שנורא מצליחה, קוראים לה עת שאהבה נפשי, ובהצגה אני צועק וזה, ומצחיק. ו... אותה הצגה שעצרה אותך מהגמר גבי. תודה רבה שהזכרת לי. זה פיש. תודה פיש. זה מה שהוא עושה. הסכינים. כן. בקיצור, איך שאנחנו בהשתחוויה, אני אדם אחר. רואים שאני מתגרד, ואני לא מסתכל, ושואלים אותי מה קרה, הכל בסדר, אני רק... זה דיסוננס אצלי. איך שיש אקשן, ואיך שזה אני יכול לטרוף. ורעיונות זה בא לידי ביטוי גם כאילו ברעיונות. כי אתה עתה. אני מתראיין נוראי. כאילו דניאל ליטמן, אתה לא עכשיו דמות של... כן, ההורים שלי אומרים לי, למה אתה מתקח מגרד באף ובעיניים ומסתכל למה... כן, תשמע, וזה גם משהו שאתה לומד. זה משהו שלא נוח לך איתו? כן, זה קצת, זה מצחיק, אבל זה לא טבעי לי. אתה יודע, גם לדבר על עצמך כל הזמן, זה יש... אתה יודע, אני אומר, מה אנחנו כאלה מעניינים? בוא, עם כל הכבוד, יש אנשים שעובדים גם קשה. אומרים לי, אתם עובדים קשה, עובדים קשה. אני אומר, תשמע, עובדי בניין עובדים קשה, אבל אין להם את התהילה ואין להם את הדבר הזה. בוא נכנס לפרופורציות. לא, אבל אני חושב שאתה מעניין לא רק בגלל שאתה עובד קשה, אתה, א', אתה מעניין בגלל מי שאתה, אתה ספציפית, אבל כל אחד. וגם, אתה יודע, אנחנו חיים במין עולם כזה ש... רואים אותך, צורכים אותך. כן, נכון, נכון. אנשים צורכים אותך ולא יודעים מי, אתה יודע. נכון. הרבה היום רואים בטלוויזיה וזה, אז אומרים, רגע, מי זה באמת? נכון. אתה יודע, אתה רוצה זה. תראה, לרגעים אני גם חושב באיזשהו מובן שהיום, היום הכל פרוץ. אינסטגרם, רשתות חברתיות, לא משנה מה. הכל, מי שאתה מתעורר בבוקר, אנשים צלמים את עצמם כבר מה הם עושים בארוחת בוקר ועד שהם הולכים לישון. אין סקרנות כבר, אין איזשהו מסתורין. מסתורין. גם האמת. אין מסתורין. כאילו האמת קצת התשתשה. מהי אמת? מה זה אמת בכלל? אני מדבר על זה גם בהרצאות, אני מדבר דווקא בהרצאות הרבה על קשיים ועל תחושות פחות טובות. ולמה אני חושב שזה יתגבר? כי שאתה מרגיש לא טוב או לא משנה מה, לרוב אנחנו כל היום גוללים. ומה אנחנו רואים? זה בחופשה, זה עם בגד ים, וזה עם אוטו, וזה עם שעון, אתה אומר, וואי, וזה מחייך, לכולם כל כך כיף, רק לי לא, עוד יותר דיכאון. אז אני מנסה מאוד להיזהר עם הדבר הזה גם, אתה יודע, גם בסופו של דבר, אני רוצה שהקהל יישב בבית, ויוכל להאמין שאני, לצורך הדוגמה, העורך דין הזה שאני אמור להיות, או היועץ פרלמנטרי, או הקצין, או... ולא יגיד, טוב, זה דניאל ליטמן, שאני יודע איפה הוא גר, מה הוא אוכל, מה הוא עושה, זה קצת קשה לי, אתה יודע, בסופו של דבר זה להיכנס לתת מודע. כן. של צופה. מבין מה אתה אומר. כן צריך לשמור בעיניי על איזושהי פרטיות מסוימת. כן. אתה יודע, לשמור צופה גם בסקרנות מסוימת. דיסטנס זה לא המילה, כי אתה בכל זאת... לא, מסתורין לא, זה... לא, פרטיות כן, זה המילה בעיניי. מסתורין גם, כאילו, שזה משהו שהוא גם קצת, אתה יודע, כזה, לא הכל פתוח, לא הכל in your face, יש בזה משהו מעניין יותר. כי ברגע שאתה תאכיל מישהו כל כך הרבה, כן, הוא יהיה כבר סבר, כאילו, כן, גם סבר ממך. אני גם... אופה. אופה. איזה כיף, איך כיף. אתם יודעים מה אתם צריכים לעשות עכשיו? מה, צ'יק מסטיק? בחיפה, איך קוראים לזה? צ'יק מסטיק, קראו לזה. אבן שוק. או להתנשק. לא, זה עשינו כבר אתמול. למה, אבן שוק זה כשאומרים ברק חיפה? לא, אבן שוק, מי מדבר, כאילו, אבל אנשים אומרים לך שעה. על אבן שוק קוראים לזה שעה. לא ידעתי. ואבן. דיבור חיפה. אבן יר ומספרה. אבן שוק. איך קוראים לזה?
לא, זה בניהו מספריים, אבל מה שקרה עכשיו... זה צ'יפ מסטיק. זה טיפ אקספרטי שלי, ואתה לא יכול לדבר, עד שמישהו אומר לך, מישהו חוזר לשם שלך. גבעתיים, חבר'ה, גבעתיים. נזבזנו לכם דקה, סליחה. אז אני אדבר. רגע, אבל עשי שם משהו ו... אבל אז אני אדבר. ואני אשכח אותו. טוב, קח את זה. איך אתה נגיד בהרצאות, שאתה לא בדמות ואתה... לא פשוט. זה גם התמודדות. לא פשוט בכלל, החבר'ה שאני עושה את זה איתם, הם אומרים לי ש... אני יותר סגור, אני יותר... אני לא משוחרר שם, כמו בסט. בסט, וואו, אני... א', יש לי, אמרתי לכם, יש לי משמעת של ספורטאי, גם בחיי היום-יום וגם על סט. זה עוזר לך בטוח. אם אני לא יוצא בסוף השבוע בגלל שיש לי צילומים, או אם אני מתעורר מאוד מאוד מוקדם בבוקר, אני גם עושה עד היום ספורט. אם זה משקולות, אם זה ריצה, אם זה אגרוף, אם זה יוגה, אני מנסה לשלב באמת הכל. מאוד אוהב ספורט, זה דרך חיים בשבילי. כן. אני משתדל, אני מתעורר בחמש, חמש וחצי כדי כבר להתחיל... וואו, כן. כל יום? זה לא באמת כל יום, זה אבל, קשה, כן. אבל אני משתדל, כן, אני, אין מה לדעת, גם אני מושפע, אתה יודע, מכל הסרטונים של קובי בריינט למיניהם, כן. שמישהו הולך לחדר כושר בארבע וחצי, והוא רואה את קובי כבר שהוא סיים, והוא כולו זה, כבר עם זה. אז תחשוב על זה לספורטאי, מה שדיברת על הרשתות, שאתה כן. נגיד, זה יש לו ככה, זה יש לו ככה, זה גם, בוא נה, אני לא עובד מספיק, בוא נה, אני צריך יותר. אבל זה גם משהו מדרבן. נכון. אבל זה גם יכול באיזשהו מקום, אתה יכול לעשות שלושה אימונים היום, וכאילו... ואז אתה אומר שזה לא מספיק. כן, ואתה כאילו, וואי... לא עובד מספיק טוב. נגיד, אנחנו מדברים על זה פה הרבה, אני נגיד בפגרה, עכשיו שנינו כאילו בפגרה, אני לא כזה יודע לנוח, כי אני כל הזמן מרגיש שאני צריך לעשות עכשיו עוד, צריך לעשות עוד, וגם הדברים האלה שפעם נגיד היו מוטיבציה, יכולים פתאום להגיד לך, אתה רוצה להיות כזה. וואי, לא חשבתי על זה ככה, אתה יודע? אתה מבין, זה גם זווית מעניינת. אני כאוהד, אני אוהד, אתה יודע, אני מודה שאני ביציאה או בבית, אני חושב שאני מבין הכי גדול, ואני נותן את כל הטיפים, למה זה, אתה צריך ככה וזה? תן לו ימין, תן לו ימין, ואני גם נסחף, אני לפעמים, אתה יודע, אני... משתולל. לפעמים לא אגיד שמות של שחקנים, אבל יש שחקנים שאני אומר שהם רואים קצת יותר מדי סרטונים ביוטיוב של שחקנים אחרים, ומנסים... כן. אבל לא חשבתי על זה ככה, אתה יודע? זה גם... עוד פעם, זה הכל פרספקטיבה בסוף, אתה יודע, זה כבר נהיה דיבור... זה גם משמעת עצמית. כן, זה דיבור פילוסופי כבר של... אבל אני חושב שיש הרבה ספורטאים שמרגישים את זה, מה שאמרת. כן, שזה גורם לך למוריד אותך? לא יודע אם מוריד. זה לא מוריד אותך, אבל אתה כן יכול פתאום להגיד לעצמך, גם אם אתה מאוד עובד כמו שצריך ונכון וקשה, אני לא אוהב את המילה הזאת, אבל נניח... וואי, אני לא עושה מספיק, יואו, תראה את הסרטון, ואתה לא באמת יודע מה יש מאחורי הסרטונים האלה. אגב, אני גם מרגיש שאני אף פעם לא עושה מספיק, אני לא, כרגע, אני לא רואה את זה לשלילה דווקא. לא רואה את זה לשלילה? כי יש לך משהו שמדרבן אותך לעבוד עוד? כן, אתה יודע, נדירים המקרים שעצרתי ואמרתי, זהו, זה מספיק, או שאמרתי, או שנתתי לעצמי תפיחה על השכם, נדירים. לא, בסוף זה דבר טוב, הרעב הבלתי פוסק. כן ולא, כי אנחנו כן צריכים גם ליהנות בסופו של דבר, כי זה לא שווה. בסופו של דבר, אם נסבול כל כך, זה לא יהיה שווה. תשמע, עם ההתבגרות, עוד פעם כספורטאי, אז שאני אהיה בן 29 עוד כמה ימים, זה כאילו... זה ממש כמו שנים של כלב, כי התאריך תפוגה שלך גם הוא מגיע, 35, 6. זה מטורף, אתה יודע, אמרתי את זה. אתה משחק כאילו, אתה יודע, אמרתי את זה מכל, אני, שאני רואה אותם, אתכם, עולים על מדים, על התלבושת, מבחינתי זה גיבורי על, זה כמו, אנחנו רואים גיבורי על. אבנג'רס. עכשיו בשבילי, תחשוב, אני כבר מלא שהייתי ילד, וזה, עכשיו רוב השחקנים יותר צעירים ממני. כן. אני זוכר שהייתי בחתונה של חבר, כדורגלן. יונתן כהן, מכבי תל אביב, אבל חתונה של... הוא מהמקולת. כן. כן, מחלה אופי. והיו כל הכדורגלנים, מכבי חיפה וזה, ואני מסתכל. א', הם קטנים פיזית. כן. ותודה, הם בגדים רגילים, ואני שוכח שהם ילדים בני 20 ו... 20 ו... 5, 6, פתאום אתה רואה את הצחוקים שלהם, ואתה אומר, בוא נזה ילדים. ילדים, אחי. שעומדים בלחץ כל משחק, 30,000. זה לתחזק את זה? זה משהו פסיכי בעיניי. תחשוב שאתה יודע, אנחנו עכשיו, אתה עובר דברים, אתה מתחיל כשחקן צעיר, גם אני וגם הוא, פתאום אני כאילו חולק חדר על בשיים ילדים 19, 20, שמשחקים איתי, וזה רק ילך ויגדל עם הזמן. ברור. זה גם... כן, אבל בכלל, הלחץ הזה, אתה יודע, לחץ של ספורט זה קצת לחץ אחר, כי הוא גם... הפער וההבדלים הוא כל כך קיצוני מניצחון להפסד. כן.
שאתה יודע, היום יש מודעות ויועצים מנטליים ומאמנים, שאני חושב שזה משהו מאוד מאוד חשוב. ברור, לדבר, כאילו זה צריך לדבר על הפן הזה. אני לא מבטל את זה, אתה יודע, שיגידו, מה, פעם לא היה, מרדונה, אני... כל מי שמתחיל משפט בפעם, אצלנו זה, אפשר להפסיק להקשיב. פעם גם לא היה GPS, ופעם גם לא היה... כן, אני חושב שזה משהו... גם לא היה כדור פעם. תמיד הולכים לקראת יותר טוב. כן, ו... בעיניי. אבל הלחץ הזה, אתה יודע, בסופו של דבר... מצד אחד אני אומר, טוב, זה לחץ מטורף, מצד שני, אבל... זה אין, זה חיים בשביל זה, אנחנו מכורים לזה, נראה לי. זה המשחק, זה האדרנלין, אני ככל שהלחץ עליי יותר גדול, אני יותר טוב. ברור, אם עכשיו אתה על במה, אתה יודע שיש עכשיו איזה, כאילו, הופעה או צילומים שזה מוציאים לך את הבסט שלך. בטח, אני זוכר, למדתי משחק לפני 10 שנים ביורם לוינשטיין. הייתה לי פרזנטציה, שירה. ואני זוכר, דקה לפני שעליתי, אמרתי למורה, תקשיב, אני נורא לחוץ, אני לא יודע מה לעשות. אני לא אשכח מה שהוא אמר לי. הוא אמר לי, דניאל, ביום שלא תהיה לחוץ, או לא תתרגש מזה, תדע שאתה לא במקצוע הנכון. זה כמו משפט שאומרים תמיד בספורט, שאם אתה לא מתרגש, תפרוש. עכשיו, מה זה להתרגש ולחץ? זו אותה תחושה, זה פשוט הפרשנות שלך למה שאתה מרגיש. נכון, נכון. אתה יודע, לחץ אפשר לפרש אותו קצת כשלילי, התרגשות זה משהו קצת יותר חיובי. אני... עכשיו זה שלי, אבל התיאום שלנו יותר טוב מזה בדרך כלל. בגלל שלבשת ככה לבן, אחי, אני מטושטש ממך. אני החלפתי, טוב, נדבר על זה ככה. בא לי לדבר קצת, דווקא הזווית שלך בתור שחקן, על ההבדלים בין לבוא לתיאטרון נגיד, ללעשות צילומים, כי זה נגיד הופעה בלייב, וזה צילומים. אחי, תן לי כיף, כי זה בדיוק מה שרציתי שלו. תוריד חולצה אח שלי עכשיו. אחלה חולצה עכשיו, אני רואה. זאתי? תודה, אחי. הארי פוטר. כן, אוהב אותו, גדלתי עליו. אוהב קולנוע או הארי פוטר? לא רוצה להתיימר. לא אוהב קולנוע. לא, בר יכול להגיד, ראית? לא, לא יכול להגיד את זה. יש את אלה... אבל ראיתי הארי פוטר, גם קראתי את הספרים, בסדר, זה כמו לראות, לא יודע מה, מלך האריות באיזשהו מקום. האמת שלא ראיתי הארי פוטר. וואלה. ולא קראתי. ראיתי קצת, לא ראיתי. לא, ראיתי את הראשון, בתור ילד. אני פחות מתחבר לפנטזיות. פחות. וואלה, אז אני שמה ב... בכל העולמות האלה. כן. פנטזיסט. איך אני אגיד על סרטים? מה? ראית חברה טובים? ראית? לא ראה חברה טובים. ראיתי, ראיתי, ראיתי. ראיליוטה. ראיתי. עצוב. הסופרנוס ראיתי עכשיו, האמת, לראשונה. שזה... סדרת מופת. ממלא. כן. אז מה? תיאטרון זה? מה אמרנו? איפה היינו? על ההבדלים. שני מקצועות שונים. לגמרי. שני מקצועות שונים לחלוטין. שוויתי את זה קצת... עוד פעם, שוויתי את זה לספורט, דרך אין, אגב. אין, רק בספורט, זה מדהים. לא, זה מעולה, זה, אבל זה, זה גם באמת ככה. כאילו, הבסיס שלך הוא ספורט, ככה. שוויתי את זה ללרוץ זה בחוץ כמו... ולרוץ על הליכון. יפה. עכשיו, לא שחלילה אני מרגיש שאני חוזר על עצמי בתיאטרון, כי אני כבר אחרי בהצגה 50 ו... כל פעם אני עושה משהו אחר, כל פעם אני לומד משהו אחר, אבל אני כל פעם... תיאטרון, שעתיים, יש לי 4 סצנות. כל ההצגה זה 7-8 סצנות. אני עושה את אותם 4 סצנות כל יום במשך שנה כמעט. זה קצת, אתה יודע, אז גם שאתה על הליכון, אתה לפעמים מגביר מהירות, מוריד מהירות, אתה קצת משנה קצב, כן. קצת העליות, קצת הירידות, אבל בסופו של דבר... אותו נוף גם. כן. אבל התגובות, נגיד סתם, התגובות זה, מהקהל והדברים זה כאלה, להכיש את הקהל? לדעתי, תשמע, אני, יש לי הגול הראשון בקריירה נגד הפועל דלית אל קרמל, בנערים ג' התחושות שחוויתי שם, אחרי הגול הזה, אני לא יודע, אתה בתור שוער, אני לא יודע אם אתה... נתתי גול פעם. נתת בפנדל? נתתי פנדל, נתתי פעם אחת גם ביתה חופשית, אבל... אז אתה יודע מה ההרגשה קצת. כן, הלוואי ואני... וזה קצת כמו... ואז כל פעם שאני על הבמה ושומע את הקהל צוחק, או מגיב, או... אני שומע, אנחנו ממש שומעים מהבמה התלחששויות, אה, ידעתי שזה מה שהוא אמר, ווואו, איזה יופי, ואתה שומע את ה... זה הצגה מאוד מרגשת, אז יש המון... אנשים שזה... זה קצת כמו לשים גול, זה קצת כמו לשמוע את ה... ברשת, כן. זה משהו מתגמל שאין בקולנוע מן הסתם. כן. ובטלוויזיה, למרות שאתה יודע שאתה עושה סצנה טובה בטלוויזיה או בקולנוע, אתה גם מרגיש את הצוות, אבל... כן. שזה כבר פידבק מקצועי גם. שזה גם פידבק מקצועי, למרות שאני חושב שבסופו של דבר, הדבר הכי חשוב, הקהל. בלי קהל אין לנו כלום, גם בספורט, גם אצלנו, כי למה אנחנו עושים את זה? אין לזה הצעקה בסוף. אתה יודע, אני יכול לשחק בבית מול עצמי, אתם יכולים לעשות ספורט בבית, אנחנו חייבים את הקהל. לגמרי. אבל אתה צודק, זה פידבק אחר, זה פידבק גם קצת יותר נידי. אתה יודע, שאני על סט,
אז אני אומר לבן, הייתי טוב? הייתי טוב? מה אני צריך לשנות? תגיד לי, אתה לא באמת, לא באמת הייתי. ובתיאטרון, שאתה רואה אותם צוחקים, ואתה רואה אותם בוכים, ואתה רואה אותם מתרגשים, והאמת היא שהתגובות שאני מקבל אחרי זה... אני מבין למה אני עושה את מה שאני עושה. כן. בסופו של דבר. נותן לך את הסיפוק הזה. זה... אני ברגעים האלה, אני חושב על כל הקשיים, על כל הרגעים הקשים, על כל הלואים, על כל המחשבות שמה אני צריך את זה, ואז פתאום בדבר הזה, אני נזכר למה אני עושה את מה שאני עושה. כן. וזה נותן לי את הרצון לעוד ועוד ועוד. ממבה מנטליטי האיש. כן. טוב, אני חייב סיפור קטן, אמרת הפועל דליה. אני פעם היה לי משחק נגד הפועל דליה. ב... הייתי נגיד בין 14, 13, משחקים בדליה, מנצחים איזה 6-0. כן. במגרש הזה שעולים. במגרש הזה שעולים. יוצאים מהמגרש, אני רואה את החלוץ שלהם על אופנוע. עכשיו אנחנו בני 13. כן, היה לי בדיוק את אותו סיפור. אשכרה. נגד רוני ג'אט. תשמע סיפור, סיבוב ראשון, ביתר חיפה רוני ג'אט. מפרקים אותם 4-0. נערים ג' משהו כזה, ב... סיבוב שני. פתאום הם באו עם סקנים, 1.90 מטר, עם הילדים שלהם. מכיר את האחים הגדולים, בטח. הביאו, באו עם ילדים, יצאו עם האוטו, סיגריות. חלוץ, איך זה נפנוע. פירקו לנו את הצורה. איזה צחוק. בכדורסל היה לנו גם איזה קבוצה מהמגזר, וזה גם היה ככה, תמיד היה איזה שחקן פתאום. זיופים, זיופים קוראים, זה מזויף. כן, מזויף עם צקן. תגידו, אני רוצה לשאול אתכם. שאל. חופשי. אתם שומעים על המגרש? בטח. לא הכל, אבל שומעים. שומעים. קהל? שומעים, שומעים. הכל ברמת ה... לא, לא הכל. איך לא, איך... הכל אי אפשר. איך לא מגיבים? לפעמים מגיבים. לפעמים מגיבים. זה נראה לי... מה, אתה מדבר עם מישהו, אומר לי, שושה, אני הבן זונה, ואני לא בא ונותן לו יריקה, כאילו? אתה מורגל לזה. אתה יודע, בן זונה עוד מאלה. לא, בסדר. שזה מתחיל להגיע למשפחה, ואיחולים שלא נדע. שמע, בוא נע, כאילו... זה קשה. זה קשה, אבל בסוף הרי מי שעושה לך את זה, זה קהל שהוא לא הקהל שלך. זאת אומרת, אתה עכשיו... היית במשחק של מכבי חיפה בתקופה הלא טובה? לא, אני מדבר על החוויה האישית, כאילו שלי. קהל שלך זה יותר קשה מן הסתם. כן. אבל כשאתה נגד איזה קבוצה, והקהל שלה מקלל אותך, אז אתה מבין שזה חלק מהעניין. זה יכול לדרבן? אני אוהב את זה, אני... זה גם הגיוני. זה כאילו מרגיש לי שזה חלק מהעניין. לי מרגיש שאם זה מקבוצה יריבה... זה מדרבן אותך עוד יותר. זה ייתן לי עוד יותר. מה? אני אומר לך שדיברנו, כאילו, דיברת על קהל וממש רציתי להתפרץ. נגיד, עכשיו אני משחק ליגה לאומית, אז מאוד חסר המסה הזאת. שמעת בשביל מה אנחנו עושים את זה. תשמע, ברור שאתה יודע, אתה תיגע ב-100-200 אנשים שיושבים ביציאה, זה גם משפיע עליהם, אבל... משפיע. אבל אתה רוצה את זה, נגיד, אני דיברת על לתת גול וזה, אז אני, נגיד, הסאונד האהוב עליי בעולם זה שאני לוקח נגיד הצלה, ויש קהל זה, ויש את ה... פנדל. שכולם חשבו שזה כאילו בפנים. אין, זה הסאונד שלי. זה האהבה שלי. כשאתם רואים ספורט בטלוויזיה, אני יכול להגיד לכם לפעמים שאני... אני לא רואה הרבה סדרות ישראליות, כי אני מכיר את כל מה שקורה מאחורה, קשה לי להתנתק ולראות. כן. וגם אני חוטא קצת, אני מודה ב... אני הייתי עושה את זה ככה וככה. כשחקן או כנקרא לזה כאיש מקצוע גם... כשחקן, הייתי אומר, יאללה, אתה יודע, לפעמים זה מגיע ממקום של מרמור שלי, ואומר למה לא ליעקו אותי. יכול להיות תפקיד שגם רצית אותו אולי פתאום. ברור, ברור, אחי, אתה יודע, להגיד שאין קנאה זה... יש קנאה. זה אין מה לעשות. היה קשה לי לראות מכבי חיפה שעזבתי שם הרבה שנים. כן? איזה שנתיים, שלוש, ממש קשה היה לי. ולפעמים אמרת, איך הוא לא לקח את הכדור, אני הייתי לוקח... היה לך כאלה? ברור. איזה חלש. ברור, ואז אתה מתחיל. מה אתה זה? מה, כאילו, אני מתחיל, אתה כועס על עצמך על זה שאתה... גם בתור שוער חיפאי צעיר, בטח עכשיו מה שהיה עם פוקס, בטח אמרת, וואו, מה הוא עובר. זהו, לא הייתי רוצה את החוויה שלו, וכאילו מצד שני הייתי מת לה, כאילו אמרתי, פאק, אם אני עכשיו משחק, אתה יודע, הוא קטן ממני בחמש שנים, והוא שם, הוא כבר לא ילד, הוא בן 23-24, הוא שוער שלישי, פתאום, אתה יודע, קיבל צ'אנס לקנות את עולמו, אז מצד אחד אתה אומר, בוא נעים אני שם, אני זה, אבל זה כבר לא, אני כבר עושה את זה כל כך הרבה זמן, שזה כאילו כמו שתראה מישהו ש... לא יודע מה, קיבל תפקיד גדול, מאיזה סדרת ריאליטי לשנייה, כאילו, זה לא, עליו אני לא מסתכל, אני יותר... מבין אותך. יותר הציק לי, לא הציק לי, יותר כאילו היום של גלאזר, נגיד, אמרתי, שלוש פנדלים בגמר, לנצח קבוצה שלא רצה אותך. ומה, היה שוער שני, תחילת עונה, סיים שוער העונה וזה, מגיע לו כל הכבוד. אמת. זה טירוף. סלמתק, כל הכבוד עומרי. אם פרגנתי פה לשוער, כנראה שאני באמת מתבגר.
אהבת פיש? אתה עובר תהליך. בוא נתחבק. אני רוצה לדבר על האינסטגרם. לא, אבל אתה רצית לשאול שאלה ולא נתנו לך להגיע אליה. שאלתי אם אתם רואים בטלוויזיה כדורסל אתה אוהב? אני נראה לי כמו כל אלה שאוהבים כדורגל, אוהבים את הרבע האחרון ביורוליג של מכבי תל אביב. נראה לי זה משהו שותף כזה לכל אוהבי כדורגל. התשובה היא לא בקיצור. יש אנשים שכאילו כדורסל מבחינתם זה... תשמע, הרבה אוהבים את הרבע האחרון. כן, אני מאוד אוהב כדורסל. תשמע, כדורסל יותר מעניין לצפייה מכדורגל בסוף. אני חושב שיש יותר מדי עצירות. דווקא בכדורסל, בכדורגל יש יותר עצירות. כדורגל ישראלי, כי זה כבר בעיה אחרת, אבל כדורסל לא עוצרים כל רגע. כמה נטו משחקים? המשחק נעצר. ברוטו, סליחה. ברוטו, שעה וחצי? יותר. שעתיים. משחק זה 40 דקות נטו, אז תראה כמה זמן הוא נעצר. כן, אבל יש לך מחצית שזה רבע שעה, בין רבעים זה דקה וחצי. טיימאוט. תמיד עניין אותי גם מה אומרים במחציות. וואו, כלום. אפשר לעשות כי אז איך פתאום עולים... אני, תודה. הצירה של המשחק היא טובה לך בכל מקרה, כי עכשיו... אין שם איזה משהו עכשיו, אתה יודע, כמו באיזה סרט יום ראשון הגדול, אל פצ'ינו, אתה מכיר את הנאום? ברור. הראו לנו את זה... כן, תגדל על זה. הראו לנו את זה לפני איזה משחק, אני לא רוצה להגיד לך כמה הפסדנו. תשמע, אני, אתה יודע, בתור מכבי חיפה, בתור הפיגורה שברק, אני אומר, נראה לי, הוא במחצית מביא להם שם... לא, ברק הוא אין לו מוטיבציה. יכול להיות שבמחצית אתה, אני לא יודע האמת, אבל יכול להיות שבמחצית אתה פחות מוטיבציה, יותר נותן איזה אינפוט טקטי כזה, בדיוק, שאתה אומר כאילו... כי לפעמים עולים עם אש פתאום מחצית. לא, אבל אתה חושב שאתה בא כאילו במחצית, ואתה מסתכל נגיד סתם סטטיסטיקה, ואתה אומר, אוקיי, א', ב' וג', אם אנחנו תופסים אותם, כאילו בוא נתפוס את א' וב', אנחנו מנצחים את המשחק. או עכשיו אתה מוביל 15, או במינוס 2, אני נגיד זוכר מצבים שאנחנו יורדים, פלוס 10, ושחקנו על הגרוע, הכי גרוע שיכול להיות. אז תמיד המשפט הראשון שאני אגיד, זה אני אגיד להם, אנחנו משחקים גרוע, אנחנו למעלה 10. אז יש איזה משהו שישר אוטומטית מכניס את כולם לכאילו, אנחנו לא טובים ואנחנו למעלה 10, אנחנו מפרקים אותם. אשכרה. או הפוך, אנחנו משחקים גרוע, אנחנו למטה 3, כאילו, הכל טוב. יש משהו בכדורגל, אבל כדורגל אולי זה עולם אחר. שהוא כאילו נורא ישראלי, בגלל שזה כאילו לא הווייב היותר נגיד אמריקאי, שכן, היה לי הרבה פעמים שאתה יודע, מאמן בא נסעתי לתת לך את אל פצ'ינו. בארץ זה קצת מצחיק. עכשיו יש כאלה שאין להם את הקריזמה, ומנסה לתת לך את זה, ואתה כאילו זז באי נוחות, כי הוא לא מנחית את המטוס, הוא כאילו הולך והוא לא מצליח לתת את זה. אני אגיד סתם, סיטואציה שזה כן עבד, היינו במכבי נתניה, היה לנו משחק עלייה, היינו בליגה לאומית, אצל סלובודן דראפיץ', ופתאום כזה לפני המשחק ירדנו מחימום, זה בטוח משהו שעשו לך פעם, ואז כזה אומרים לנו, טוב, בואו כאילו זה, פתאום מקרינים לנו סרטון של כל המשפחות שלנו. כן. Go get them, כאילו האלה זה, פתאום יאללה, פתאום אבא שלי שם, פתאום זה, אתה יודע, צחוקים. כן. אז אתה מתרגש ואתה כאילו... סבבה, זה משהו אחר. לחיצה על הרגש. מה, זה נפרש שאתה לא יכול להמשיך קדימה עד שלא תיתן חיקוי קטן של אבא שלך. מה, איזה עכשיו נתתי? זה לא היה עכשיו, אחי. תכף אני אתן, יבוא לי בטבעיות. תקשר אליו. אפשר גם טוב. כן, בסדר, סבבה, אני פחות, אני לא פחות מתחבר, אני מבין את ה... אני חושב שהרגעי מוטיבציה האלה, זה צריך לבוא... זה מספיק לכמה דקות גם. כן, זה בדיוק, זה גם לא תופס עכשיו לתה יודע... לא, עדיף שידברו איתך מקצועית, אני מסכים. בדיוק. כן. לא, אני אומר, אפשר לתת את הרגע מוטיבציה הזה, אי אפשר לתת אותו כל הזמן, כל רגע, כאילו, אפשר להגיע, כן, אתה תגיע לאיזה גמר, או אתה תגיע לאיזה אירוע גדול, אז רוצים לנגן לך על הכל. זה גם מדהים, אבל איך אתם לא תלויים רק בעצמכם. אתם תלויים א' בדינמיקה. יש כאלה שמשחקים יותר, משחקים פחות, זה יכול להכניס טיפה מרמור, טיפה רעל, אתם בשיטות משחק בזה. אבל נגיד, לא היית פעם בקאסט ש... ברור. שאתה יודע, הוא ממורמר, שיש לו תפקידון, והוא... היו גם קאסטים שאני הייתי ממורמר. כן, ברור, גם אנחנו היום. אני הייתי ממורמר לפעמים. אתה בא לזה ברעב, ואתה לא בא בכיף. תמיד לפני תחילת צילומים, או פרויקט חדש, עושים ערב גיבוש של הקאסט. שקצת נכיר, שקצת... אבל אתה יודע, אצלנו גם, בתהליך אודישנים, אחד האודישנים הכי חשובים, זה מאצ'ינג. מה זה מאצ'ינג? אם אתה עכשיו משחק עם מישהי... התאמה. לפעמים אתה יכול להיות השחקן הכי טוב בעולם. אבל אין לך התאמה עם זאת... אבל אין לך התאמה, וזה לא מתאים. לא מתאים, לא יעזור, מה? אתה יודע, לא משנה מי... זה לא מתחבר, כן. זה תמיד יהיה בין בני זוג, או שזה יכול להיות גם... לא, זה יכול להיות גם עכשיו... אחים, סתם. אחים, זה יכול להיות גם... האמת היא שלאחרונה עושים המון סרטי ספורט, או סדרות ספורט. כן. רוצים לבדוק כימיה, מאמן ושחקן, שני... זה יכול להיות כל דבר, אבא ובן. כן. זה יכול... לרוב זה בני זוג. לרוב זה בני זוג. לרוב זה בני זוג, כי זאת הכימיה שהכי צריכה לעבוד בסופו של דבר.
אבל ברור, היה קאסטים שהיה, וואו. היה לך מקרה כזה מתקשה, ש... קשה לי להגיד לי לעצמי שלא נהניתי, כי בסופו של דבר אין יום שאני לא מודה לאלוהים ומעריך את מה הזאת. שאני עושה, כן. ושאני מתפרנס ממה שאני אוהב, ואני יודעת כמה זה נדיר ומיוחד, ואני מבחינתי יש לי חוק, כל יום צילום אצלי הוא יום עבודה, זה היום האחרון שאני עושה את זה, אני לא יודע מה יהיה מחר. זה אצלי חוק. אז קשה לי להגיד שלא נהניתי, אבל היו רגעים שהיה אינטנסיבי, היה רגעים שוואלה, רציתי ללכת הביתה. בטח, שיש לך פתאום, נגיד, במה אישהו, אתה לא מתחבר, או... זה יכול להיות במה... הכל, זה כמו מאמן, כמו שחקן לידך. כן, זה יכול להיות פתאום פרויקט שלא ידעת שזה מה שזה יהיה, ופתאום זה הופך למשהו אחר. מאוד, מאוד דומה לספורט. מאוד מקביל לקבוצה, כן, יש המון הגבלות בעיניי, המון. המון הגבלות. אני, יש לי כמה שאלות כאלה, זה. קודם כל, בא לי לשאול מה התפקיד חלומות שלך. וואו. אם יש דבר כזה. כאילו, מה היית, נגיד, רוצה לשחק? מה היית רוצה לשחק? שמע, קודם כל זה... אם תלכו לרעיונות שלי וזה, אתם תראו, שואלים אותי הרבה על חול. גם כי, ברוך השם, יצא לי לעשות סדרה אחת של ה-BBC ו-AMC, סדרת איכות מאוד מאוד גדולה. היא לא הצליחה מאוד, אבל היא הייתה איכותית. מאוד, תקציב של 100 מיליון פאונד. וואו. הבמאי הוא דרום קוריאני, אחד הבמאים הכי גדולים בעולם. טרנטין. המתופפת הקטנה. Okay. זה על ספר של ג'ון לקרה, הייתי עם כוכבים, מייקל שנון, שהוא מועמד לאוסקר פעמיים, ופלורנס פיו, שהיא שחקנית ענקית מבלק ווידו, עכשיו של מארוול, ואלכסנדר סקארסגארד, שהוא עכשיו גם היה כוכב ענק, כוכב ענק עדיין. וגם עכשיו עזרת מסע, פתאום התפוצץ לנו בנטפליקס. כן, כן, ראיתי. אז אתה יודע, אומרים לי, אתה הוליווד, הוליווד, זה המטרה. אמרתי, תקשיבו, אני... כמו שספורטאי, החלום שלו שחק בחול, כי שם יש את התנאים הכי טובים. תגיד שוב, אבל זה... אז אני אומר, כמו שספורטאי, המטרה שלו שחק בחול, כי שם יש את התנאים הכי טובים, גם המטרה שלי בסופו של דבר היא לעבוד איפה שיש את התנאים הכי טובים. והתנאים זה לאו דווקא פיננסי, כלכלי. לא, זה גם היחס וההרגשה. היחס למקצוע. למקצוע, וואו, אתה מטורף. היחס למקצוע, בסופו של דבר. אנחנו מדברים... אתה נכנס פה לדלת חרוזים הפרוצה. כן, מה זה פרוצה? 40 איש כבר שם. אז תפקיד חלומות, אתה יודע, א', אני מאוד מאוד, בכל דבר אני מוצא את האתגר שלו בסופו של דבר, אתה יודע, משהו ספציפית. יש לי הרבה דברים, אני אוהב לאתגר את עצמי מחדש, אני אוהב לעשות דברים שמחוץ לאזור נוחות שלי, כמו בגלל זה הלכתי על הבימה, על לנסות הצגה. Okay. ועכשיו גם עשיתי סרט, בעיניי סרט פסיכי. יצא? עדיין לא, זה בעבודה, זה סרט על, זה על ששת הימים, מלחמת ששת הימים. לא מראים כלום מהמלחמה, מראים רק זוג לפני המלחמה ואחרי okay. המלחמה, mm. על פוסט טראומה שלא ידעו מה זה פוסט טראומה, מה, זה מחזמר. וואו. שירים, ריקודים, בנו לנו סטים מטורפים של שנות ה-60 בתל אביב, באוקראינה, צילמנו את זה לפני מה שהיה באוקראינה. וואו. ואנחנו סרט הישראלי האחרון שצילם שם. כן. וזה סרט פסיכי, היום בבוקר באתי מפגישה, האמת, פגישת יחץ על הסרט, שאנחנו הבנו שיש פה משהו אחר, משהו שונה, זה משהו שאני אישית עוד לא עשיתי, זה סטייל ללה-לנד, ראית? כן, כן. זה ראית? אני גם ראיתי, לא, אני לא פרייר בכל נאו, הוא פשוט אותך. הרי פוטר וללה-לנד. עזוב, עזוב. וזה, וספייס ג'ם. אז השני... חלש. לא ראיתי את השני. ראיתי בטיסה. הראשון גדלתי עליו. כן, כולנו. כולנו. אז זה גם משהו חדש בשבילי לנסות, וגם אני רואה שככל שהזמן עובר, מאוד מעניין אותי גם להיות מעורב ביצירה של הדבר. אתה יודע, אני רוצה גם, אני אומר בסופו של דבר מילים של אחרים. כן. אתה רוצה שזה משהו שאתה... אני רוצה גם, כן, את הסי שלי בסופו של דבר. בטח. אתה יודע, לאט לאט, פוטפו, אני עוד צעיר, ויש לי עוד לאן לשאוף. יותר לכתוב, יותר להפיק, יותר צילום, מה... האמת, ההפקה מאוד מעניינת אותי, וכתיבה. בימוי עדיין זה חלום מאוד מאוד רחוק, במאי באמת אני לא מקנה בו. זה ידו בכל, זה מאוד קשה. אבל הפקה וכתיבה זה משהו שקורה אצלי מאוד. שאגב, זה המסלול הנכון בחול. אתה שחקן מצליח בארצות הברית, זה המודל, ואתה יודע, שם הם מרוויחים קצת יותר מאיתנו, והם משתמשים במה שהם מרוויחים, לפתוח חברות הפקה, ואז הם מתחילים להפיק את התוכן שהם רוצים.
פה בישראל... גם יש יותר מקום, אבל כאילו להוציא דברים. מתחילים לשלוח את הסריטים, ואתה מחליט מה יוצא, כאילו מנסה... חד משמעית, אני יכול... בגדול, בגדול, אם אני אדרך הגדול ביותר. מלא אנשים. גם גל גדות עכשיו יש לחברת הפקות. גל גדות, יש לחברת הפקות, והיא מפיקה את הסרט קליאופטרה, אם אני לא טועה, היא עושה. היא מייצרת לעצמה, שזה הדבר. ואני חושב שאנחנו יכולים להתחיל לאמץ את זה פה בארץ. יכולים. יאללה. אני לא רוצה לתקוע, סליחה רגע, מה כן, אני חושב שחלק גדול, אתה מכיר את זה הרבה יותר טוב מכולנו, זה שחלק גדול מהדרך שבה מופקים פה דברים, זה דרך כל מיני קרנות, וזה לא משהו שבאמת מחזיר את ההשקעה. קשה, כן, קשה מאוד גם. זה לא כלכלי, וכנראה ששם... תחשוב גם, אבל שרוב הערוצים היום, המסחרים, קשה מאוד למצוא משהו עלילתי שם. ריאליטי ויותר וחדשות, אין הרבה יותר מזה. כן, ריאליטי וחדשות, וזה רק הולך... לכיוון הזה, כן, עוד זה... יותר. אני לא, אני, אתה יודע, אני לא מבין איך הקהל לא סביע. או שהוא כן, ודוחפים לו את זה בכוח, כן. אני לא יודע. תגיד, איך זה פתאום להיות בנטפליקס? זה הפקה של נטפליקס גם? כן, מלכתחילה כן, נטפליקס היו בפנים מההתחלה. אתה יודע, קודם כל זה עלה בארץ. כן. זה עלה בארץ בהוט. בהוט עצמה זה עשה מספרים יפים. זה לא הצליח ברחוב, אני אומר, מדבר גלוי, אין לי... וגם הביקורות לא היו הכי טובות, ואני זוכר שלקחתי את זה קשה, כי עבדנו מאוד מאוד קשה על הפרויקט הזה. גם זה בדיוק, היינו אמורים להתחיל לצלם, הגיעה הקורונה, דחו את הצילומים בחצי שנה, היו עוד שחקנים גדולים שהיו אמורים להיות ולא הגיעו בגלל זה. יצאנו למסע הזה, תרתי משמע, ועבדנו קשה. אנחנו עובדים קשה על כל דבר, אבל ידענו שיש לנו משהו טוב, אורי ברבה, שבמאי הוותיק, הבמאי של טירונות, היה יחד איתנו, מאוד נהניתי לעבוד איתו, ושזה יצא, הנורווגים היו אחראים על העריכה של זה. עכשיו, הנורווגים רואים סכסוך ישראלי-פלסטיני, הם לא חושבים על הרובד הפסיכולוגי-נפשי שאנחנו כבר מכירים. כן, כולם מושקעים בזה בישראל. אז הם מסתכלו על זה בצורה קצת יותר חיצונית. שזה טבעי, והם חשבו חול, הם לא חשבו ישראל. הביקורות, אני זוכר, קטלו אותנו. ואני זוכר שסיימתי יום עבודה, יום צילום. אני קורא, אגב, שאם אני ביום צילום או זה, אני אומר לאנשים שאני בעבודה. אני לא אומר להם. בעבודה, אח שלי, אתה בעבודה שלך. זה עבודה שלך. שמתקשרים אליי, אתה יודע, כי הרבה לא מבינים את זה. אחת השאלות שהייתי צריך להתמודד איתם הרבה זמן, אתה עושה עוד משהו חוץ מזה? לא מצליחים להבין את זה. תספר לנו על זה. תספר לנו על זה. מה, כן, גם לספורט? מה? ברור. כל הזמן. אתם יודעים שלפעמים שאני הולך ברחוב, יש דיסוננס, לפעמים יש כאלה שמאוד שמחים לראות אותי, ויש כאלה שאין להם מושג מי אני, אז אלה שמצטלמים איתי, נגיד, ואלה שלא מבינים, מה, מה אתה עושה? אני אומר, מה עכשיו אני אתחיל להגיד? כאילו מישהו שראה אותך מצטלם ולא מכיר אותך? כן, מה, מי אתה? מה אתה? אח שלי? ואז אם אני אומר שחקן, הם אומרים לי, מה עשית? ואני מתחיל לזה. צריך להסביר. אז אני שיניתי את התשובה, כדורגלן. ככה אתה אומר? אומר כדורגלן. אני מעכשיו אומר שאני שחקן זה טלוויזיה. מה עשית? אני? ספייס ג'ם. מכבי חיפה, הארי פוטר השני. אתה יודע מה הכי מביך בסיטואציה הזאת? יצא לך בטוח, כאילו, אני מניח שמצטלמים איתך יותר, אז הסטטיסטיקה לטובתך, שיש איזה מישהו שבא עם איזה ילד, בום, דוחף לך אותו, והילד לא יודע מי אתה. אבל הילד מת עליך. צטלם איתו, אבל אני לא יודע מי זה, אבא. יש רגעים בדברים האלה. יש לך, נגיד, אני הייתי... שחקן צעיר נגיד מכבי חיפה, יש לך יום פתוח כזה, כמו שיש בהרבה מועדונים. נגיד עכשיו שהייתי במקומות שיש יום פתוח, אז סבבה, הכל טוב, יודעים מי אני, אבל שהייתי יותר צעיר, אתה בא ויש לך יניב קטן בקבוצה, ולא יודע, מה אלון חרזי, וכאילו שמות, אתה יודע, גולסה, בוקולי זה, אני כאילו ילד שוער מהנוער, בן 18, 200 איש ביום פתוח, ואז בא לך איזה ילד, מי זה אבא, מי זה? אתה יודע, עומד לך בפנים, ואז עושה, בפנים, ואז אבא, מי אתה? אתה כאילו, מה מי? שובר, עזוב, עזוב. כן, זה גם הרבה משחקי אגו. כן, כן, זה לא נעים. עשיתי פסטיגל. כל אגו. עכשיו, יש את ההפסקה שמכניסים את הילדים המקומבנים, ובסוף, ואתה מרגיש כאילו שיש מלחמה, עם מי יצטלמו יותר, עם מי ירצו יותר, כל פעם שמבקשים אותך, אתה קצת יותר, קצת חלק פחות. תשמע, בסופו של דבר זה באמת זה שטויות. אתה רוצה להגיע למישהו, אתה רוצה... אני לא רוצה שסתם יצביעו עליי, יגידו, ראיתי אותך בטלוויזיה. באמת, אני רוצה בסופו של דבר שיגידו שהתפקיד שעשיתי משפיע על בן אדם. אני רוצה שזה יגיד לי, הוא עשה לי משהו, כמו בהצגה, אני יכול לתת לכם דוגמה. אני לא אשכח, תאגד נורא נורא הצליח.
העונה השנייה, שזה הסיכון קצת מבחינתי, להיכנס למשהו נורא נורא מוצלח, וגם העונה השנייה נורא הצליחה. אני זוכר שהייתי ביום צילום, אחרי שהסדרה עלתה, הייתי בצילומים בסתאי בכנרת, וניגש אליי הסמנכ"ל של המלון, אני לא זוכר בדיוק מי, הוא אומר לי, יואו, אני נורא מתקשיב, אני חייב לספר לך משהו. בזכותך, אימצתי חייל. אימצתי, הוא הילד שלי עכשיו. אמרתי, מה זאת אומרת? אומר לי, ישבתי ואני מת על הסדרה ועל התפקיד שלך, ומשהו במשחק שלך גרם לי לחוש געגוע לצבא שלי. נכנסתי לאוטו, נסעתי לבסיס הישן שלי, ראיתי חייל לוקח טרמפים, לקחתי אותו טרמפים, מסתבר שהוא חייל בודד, התאהבתי בו, אימצתי אותו. אמרתי לו, קודם כל זה לא בזכותי, זה בזכותך. כן. אבל אני שמח שזה... שזה גרם לך... שזה, אתה לא שרע לזה. זה מה שאני עושה. מדהים. רגע, ותחזור שנייה לעזרת מסע. אז בארץ זה לא הצליח, וקטלו אותנו וביקורות, ואני לא אשכח גם, סיימתי יום עבודה, כמו שאמרתי, יום צילום, נכנסתי למונית בדרך הביתה, ואני קורא ביקורת. ואני קורא ביקורת לא טובה, ואני מתבאס, ואני מודה שאני קורא ביקורת, אני יכול להגיד, וואלה, אני פורש, אני עוד זה, כן. ואני מס... אני הולך לעשות משהו אחר. כן, ודע למה אני כל כך מתאמץ, אם בסוף אומרים שאני לא טוב, ואז הנהג מונית, אתה מהעזרת מסע הזה, נכון? וואי, איך אשתי ואני אוהבים את זה. טק, בשנייה אתה... תמיד זה הנהג מונית. אמרתי, בוא נה, אלוהים, תודה. כן. בית, הקהל, הקהל זה מה שחשוב. וחייתי עם זה בשלום, ואני חייב להודות, לא היה דיבור על זה בארץ גם ברחוב. ואני זוכר כמה חודשים אחר כך, שאגב, אם הייתי פוגש מישהו ברחוב, והיה אומר לי, מי אתה? שחקן, במה שיחקת? עזרת מסע לא הייתי אומר. לא הייתי אומר. ואני זוכר אחרי כמה חודשים, הבת זוג שלי מהירה אותי, אומרת לי, דניאל גילי, גילי זה דוד שלהם, הוא גר באוסטרליה, נורא אוהב את הסדרה. הוא עף עליה, הוא סיים אותה ביום. אמרתי, לא מה זאת אומרת, איך הוא רע? אמר לי, זה עלה לנטפליקס. עכשיו, ידעתי שזה עולה, לא ידעתי מתי. חשבתי שזה עוד כמה חודשים רק. לא, באמת? טוב, אני פותח את הטלפון, נכנס לאינסטגרם. מפוצץ מודעות מחול. פיצוץ, כן. שולחים לי נתונים הוט, החבר'ה מהוט שולחים לי נתונים, עשירי בארצות הברית, רביעי בברזיל, דרום אמריקה, היינו משהו פסיכי, אירופה, ואני מקבל הודעות מכל העולם. ופתאום בארץ התחילו להתייחס אלינו. כן. פתאום בארץ הסדרה קיבלה דחייה מחדש. זה עלה בנטפליקס ישראל, היה מקום ראשון בנטפליקס ישראל. כן, הרבה זמן. הרבה זמן. כן. ופתאום נהיה באז ברחוב. תחשוב, סדרה שכבר עלתה. כבר הייתה פה. השכרה. לא דיברו, ואז הבנתי את כוחו של השיווק. כן. לא הייתה סדרה אחרת. לא אלינו סדרה אחרת, לא ערכו אותה אחרת. שווקה פשוט. שווקה אחרת. כן, השכרה. ואז זה היה בום, זה היה נחמד לאגו, זה היה כיף. אבל אתה יודע, זה קריירה, אני עושה קריירה ארוכה, 13 שנים, עליות וירידות, אז כן. כמו שאני מנסה לא להתרסק יותר מדי. גם לא לעוף מדי. גם לא צריך לעוף יותר מדי. חד משמעי. צריך, הדבר הבא שעשיתי זה, אוקיי, א', איך אני יכול להשתמש בזה לטובתי. כן. ב', מה הלאה? גם הקריירה שלך, כי עשינו איזה תחקירון. כן. כאילו, אתה יודע, יכולים להגיד לך, התחלת כוכב ילדים וכל הדיבורים האלה. ברור. אני מרגיש שממש... כאילו, מסלול ממש טוב כזה, לא יודע, זה כאילו צמחת כמו איזה משהו, זה מאוד טבעי, נראה לי, הצמיחה הזאת שלך. קודם כל, גם אם תבדקו רעיונות שלי, שהייתי עושה סדרות שהן מיועדות רק לנוער, תמיד עניתי את אותו הדבר. אני לא כוכב נוער, אני שחקן, ואני משרת תסריט או תפקיד. למי הוא מיועד, לא מעניין אותי. לא משנה. אני לא אשחק שונה אם זה לילד, או פתאום אני אתיילד, ואם זה למבוגר פתאום, אני האלפה. כן. אני עושה את אותו הדבר. ואני חושב שהרבה מהז'אנר הזה, שגם היה להם מסלול דומה לשלי, לא הצליחו לעשות את המעבר מתוכן שהוא יותר מיועד לנוער, כי הם עשו את, את הפער, את השינוי. כאילו. הם, כן. הם הבזילו כל פעם. כל פעם. כן, הם חושבים שזה זה, אז צריך... כן. תמיד שירתתי את האמת של הדבר, או לפחות ניסיתי. כן. ובסופו של דבר, אתה יודע, טבעי שאני יותר צעיר, אז רוב התפקידים גם יהיו של נערים בבתי ספר ודברים כאלה. וטבעי שככל שאני מתבגר, אם אני עושה את זה נכון, אז גם אני פתח פתאום לקהל אחר. כן. תמיד ידעתי שהקהל מעניין אותי, לא מעניין אותי הגיל שלו. התוכן מעניין אותי. אם אני רואה גם ששולחים לי תסריט לנוער, והוא טוב, כן.
יאללה. אבל אם אני רואה שזה משהו מתיילד, לא, למה? הדברים האלה לנוער וזה, אתה יודע, בבסיס שלהם מאוד עמוקים. תמיד תראה נגיד סרט ילדים שראית, אתה תראה אותו בתור מבוגר. אתה תבין דברים אחרים לגמרי. אפרופו הארי פוטר. שמה, וגם באמת, אבל גם אצלי... אפרופו הילדים מגבעת נפוליאון. כן, אגב, זה והחבר'ה הטובים. חבר'ה הטובים, בטח, וואו. חבר'ה הטובים הקדים את זמנו. בטח. עכשיו, שתי הסדרות האלה, אני לא יודע איך הם היו בערוץ הילדים. נכון. אתם יודעים, הסדרה לדעתי אחת הסדרות ששינו את פני הטלוויזיה בישראל. אספור. תודה. בבקשה. מהסיבה הפשוטה, הביאו את העממיות, פתאום כללות בפריים טיים, זה היה שעת פריים טיים ערוץ. פייסלים. בחורות, כאילו זיונים, עניינים. מרים אותה שמיציק על המנוף. לגור באוטובוסים. כן. מה היה בחבר'ה הטובים? הם גרו באוטובוסים, היה מכות, היה תקירות, היה סמים, היה... הם הקדימו את זמנם. ממש הקדימו את זמנם. וזה היה בערוץ הילדים. זה היה זה הסיבה... שזה היה בערוץ הילדים. אז תבין, כאילו עם הזמן, כי המוח של הילד נהיה קצת יותר פתוח, אבל נהיה קצת כן. יותר, עוטפים כן. אותו קצת יותר. כן. מאשר פעם. וגם אצלי, אני לא אשכח, אני עשיתי בגיל 20, משהו כזה, סדרת דגל של ערוץ הילדים. עשיתי את זה, שרק התחלתי, באמת, הייתי היום ונורא. סדרה שנקראת החולמים, זה היה, אתה יודע, אז היה ערוץ ילדים אחד. ערוץ 6. כן. כן. והיה האי, היה, לא, היה קודם השמינייה. שמינייה. אחרי כן. זה האי, ואז היה את החולמים. כולנו ציפינו שזה יהיה איזה בום לפנים, וכולנו נהיה מפורסמים בין לילה, והיו גם כזה כוכבים שכבר הוכיחו, תובל שפיר, אליאן עתידר, דניאל מורשת, ואני הגעתי, זה היה הפרויקט הראשון הגדול, הגעתי מספורט. כן. הרגשתי אוטסיילר לגמרי. סדרה נכשלה, אותי אמרו לי, חבוב, אתה לא מספיק טוב, אתה לא ממשיך, וזה הפך להיות גליס, וגליס נהיה משהו פסיכי, החברים שלי בפסטיגלים וזה, אני הלכתי ללמוד משחק, ומחרתי בחנות בגדים כדי להתפרנס. גר בתל אביב, צריך להביא, אתה יודע. כן, צריך לשלם על הבית. צריך לשלם על הבית. כן. ואני זוכר שהלכתי לראות אותם בפסטיגל, ואני זוכר, ואין לי כלום ביד, ואני אומר, אני אגיע לשם. לא יודע מאיפה האמביציה או מאיפה זה, אני אגיע לשם, ולא ממקום של זה אני רוצה לנוער. לא, לא, אבל זה... זה לא, זה כזה. סמל סטטוס, כן. מה לעשות כן, פסטיגל. כן, מה. ובסופו של דבר עסקתי את זה, ממקום, אתה יודע, של שאיפה או מטרה לא, או בדרך. לא, גם בדרך, בדרך שלך, שזה גם בסוף הדבר. מביתר חיפה הוא הביא. אחי, כן? אף פעם לא התיילדתי, ואני חושב שלא התיילדתי... גם בשביל... כשעשיתי את זה, כן. ואתה יודע, אני מודה על זה, הייתי באמת 3 או 4 שנים רצוף, מכירים את האתר פרוגי, שעושים עבודת קודש. כן. 3 שנים רצוף, אני זוכר שם שחקן השנה, שזה כיף. אני השחקן, יש, היה פעם בירוקרטיה כזה, בעולם הילדים, היה טקס נבחרי הילדים. זה היה הטקס הגדול של עולם הילדים. אממה, הוא משודר בערוץ הילדים. וואו. אז אתה יודע, סדרות שהם לא מהערוץ, לא... או שחקנים שהם לא מהערוץ, כן. לא... כן. לא, לא רוצים להרים להם יותר מדי. כן. אני השחקן היחיד בתולדות הטקס, כי אחרי הטקס שאני עשיתי כבר נסגר הערוץ, שזכה בשחקן השנה שהוא לא מערוץ הילדים. וואלה, מה, היית בניקולודיון? הייתי בניקולודיון, כן, החממה, שזה היה על האית של חמיצה. נכון. שהייתי כדורסלן שם דרך אגב. היית כדורסלן שם? הייתי כדורסלן וכל הסן, כל הקליות שלי אמיתי. מה, אתה שמאלי ביד? אני שמאלי ביד אם אני ברגל. סטייל. וואו, אני הפוך. יפה. וואלה. ואני, אבל משהו עזוי, והיה לנו בעיה בצילומים, כי אני מכדרר בימין וזורק בשמאל. אז בצילומים אמרו לי שזה נראה מוזר. זה נראה עזוי, כן. ענק. מגניב. איך זה להיות פרזנטו? וואו. בהתחלה הייתי יפה. דלקת אותי. תשמע, בהתחלה זה היה לי מוזר, כי אף פעם לא עשיתי את זה, זה בא לי בבום. עוד פעם, אחרי תאגד, הרבה דברים באו לי בבום. באמת, הטלפון לא הפסיק לצלצל, והצעות ודברים, ואז נכנסתי לרנואר. עכשיו, נכנסתי כפרזנטור לרנואר עם עוד נבחרת של יפים ויפות. אחרי יהודה לוי, לא? זה... כן, יהודה בדיוק עזב. יהודה לוי. יהודה. יהודה. איזה כיף שיכול לקרוא לו יהודה. אין הרבה אנשים שיכולים להגיד שנכנסו לנעליים של יהודה בצורה טבעית. איזה כיף שהוא קורא לו יהודה ולא יהודה לוי. זה גם לא לנעליים, זה לחולצת אוברסייז. הוא בשבילי, בשבילי ובשביל המון אחרים, זה... בשבילנו גם. בשבילנו. הגדול ביותר. אגדה. הוא אגדה כי הוא, אני חושב... הוא טוב. א', הוא טוב, יש בו גם איזשהו סטאר קוולטי גדול. כן, כן. ואגב, בריאיון שעשיתי ישר אחרי שנכנסתי לרנואר,
כמובן שאלו אותי עליו, okay. ועניתי, ואחרי יום אני מקבל ממנו הודעה. זה עדיין הטלפון שלך, נכון? אמרתי לו, כן. טוב, אני רוצה להתקשר אליך. אני אומר, איפה, מה עשיתי? אתה יודע, אתה לא רוצה שיהודה יכעס עליך. ואז אני מקבל טלפון מיהודה, ועבדתי איתו, צילמנו חודש יחד באוקראינה, בית המדרשה. מאוד התחברנו גם, באמת בן אדם, אתה יודע, אנחנו אומרים, יהודה, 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 בשבילו הוא גם יהודה, שיהיה איתך בגובה העיניים, ואחי, מתקשר לה, ואני פרגנתי לו בכתבה, מן הסתם, אתה יודע. אני באמת חושב שהוא יחיד במיוחד, ודיברו איתי, כל מיני, ומה, השאיפות שלך זה כמו יהודה, אמרתי לו, תקשיבי, להגיע למעלה זה משהו אחד. להישאר למעלה 20 שנה, זה משהו אחר לחלוטין. אין פה שום צורך. הוא מעל המשחק, יודע. ממש מעל המשחק. ואני זוכר שהוא התקשר אליי, והוא אמר לי, תקשיב, אני חייב להגיד לך, במקצוע הזה הרבה זמן, פעם ראשונה אולי, שמישהו מפרגן לי, בצורה כל כך גלויה ובחוץ. כשחקן אחר ש... כן, כשחקן אחר. כן, שחקן לשחקן, כאילו. ואני רוצה להגיד לך שזה מחמם לי את הלב וגברי. אז הבנתי עוד יותר מי זה גם. אתה מבין, זה לא, זה מקצוע לא פשוט, אחי. לפני כמה ימים הייתי לידו בקולנוע פאר. איזה קריזמה, הוא הבעלים, אתה יודע. זהו, זה דבר שאני התחבטתי בו. הוא הבעלים. וואלה. בעלים שותף. הוא הבעלים של קולנוע פאר. והוא הולך שם, עכשיו, אתה רואה בן אדם, אתה אומר בוא נו, עכשיו אני אין לי בושה, אני פונה לאנשים, כאילו אני... ואיתו יש לך. לא יודע אם בושה, פשוט היינו כזה די לבד, ואמרתי, מה, אני זיינו, אתה עושה עכשיו בוא לפודקאסט שלי, בוא לפרשטוק, בוא לזה, ויתרתי על זה, אבל אני בכל זאת אעשה את זה, והוא כאילו, אני אומר לך, סטאר קוולטי, אין, אי אפשר להסביר את יהודה לוי, תגיד. קריזמה קשה. כן, מתפרצת. מה, בוא נגיד את האמת, כולנו גדלנו על שער פדידה. גדלנו, הייתי שם בוסם ככה, אחי, אתה נכנס לבוסם. אתה נכנס לבוסם. כופתרות פתוחות, שרשראות עד לפה. הייתי עושה, כן, הייתי עושה חיקוי שלו אז, שהייתי ברנואר, אתה יודע, של סער, לא של יהודה. של סער. זה המבט הזה. יו, זה המבט. מצמוץ. מה, תפגרת ליאן? מה, תפגרת? מה, תמתמת? ליאן, יו. יו, גם עליה גדלנו. אדירים לו, היא מלא. גם שם, לירז צ'כי, בוא נה, איזה סדרה זה, אלופה עובד חביה, איזה... איך קראו לה... ספר אחד עובד חביה. איך קראו לה, כאילו, לגי דמק שם? איי, איי. אתה זוכר? יו, משהו... זה שם האמיתי. לא סרגוסטי, זה באספור. זה אספור. נו. פיש. לא, אני רוצה להביא את זה בעצמי, זה מעצבן אותי. זה גם, אני זוכר את השחקן, שחקן טוב. הוא שחק איתך קיגל, שחק איתך אחרי זה ב... לא, זה לא קיגל? מי זה קיגל? דוד קיגל, שחק את... לא, לא נראה לי, זה דוד קיגל. מעניין. לא, איך קראו לו? זה משהו אוגנסיאן, אוגנסיאן. אוגנסיאן, טוב. מה השם שלו? לא יודע. יו, זה היה טוב. שהוא פיצץ אותם שם בספינה. הפרזנטוריות שלך. ג'וזף אוגנסיאן. איך קוראים לשחקן? הדמות. אתה בודק או אתה זוכר? כן, לא, נראה. בודק. ג'וזף? מחשב. ג'וזף אוגנסיאן. הוא כאילו הנשוי ללירז צ'רחי, לא? ויהודה שם. אגב, אחרי זה עשיתי הפקה עם אותה חברת הפקה של האלופה. והלכתי שם על המחסן, והם נתנו לי את החולצה של יהודה מהפועל ירושלים. יש לי אותה עד היום. אשכרה. בונה, זה גם גאוני. כן. ראיתי, אני מחבר בנושאים, כי ראיתי באינסטגרם שלך, שאתה, כאילו אני נורא רגיש למעיסות אינסטגרמית. אהבה עצמית. וכאילו, ולא יודע, להשמיע ולהיות כאילו משהו, להשתמש בפלטפורמה לא נכון, ואתה הרגשת לי שאתה עושה את זה מאוד נכון, אחי. אני כאילו, לא יודע, גם בזה שלך עם סמסונג וכאלה, שכתבת שם איזה פוסט על כאילו, שאם כבר אתה הפרזנטור של חברה ולצלם וזה, אז להראות לפחות... לא רק שאנחנו יודעים להצטלם יפה. זהו. אז כאילו, יש שזה גם יכול להיות מאוס, כאילו מי שיכול לבוא להגיד, אני לא... ואז אני חושב שזה גם לא אמין, ואז הפרסום הוא בעצם, אין לו כל ערך. שמע, זה עולם שהוא לי זר קודם כל, כי שאני התחלתי, זה היה כול לפני 13 שנים, 12 שנים, לא היה את זה, לא היה את הפלטפורמות, לא היה אינסטגרם ולא היה דברים כאלה. זה היה לי טיפה זר, זה היה לי לא טבעי, אני מודה שהייתי מהמתנגדים שלו גם. אני סירפתי במשך שנה או שנתיים אחרי שיצא הפלטפורמה של סטורים, לא השתמשתי בזה, כי אמרתי, אף אחד לא צריך לדעת מה אני עושה בכל רגע נתון ואת מי זה מעניין. אני, סליחה אם מישהו עושה את זה, אני קצת בז ולא מבין אם מישהו מצלם אוכל כל הזמן לא יודע, אני לא מבין את זה. אני חושב שצריך להיות מאוד מאוד זהיר עם זה. עם הזמן, אני מבין
שזה היה חלק מהמשחק. בדיוק. וזה חלק גדול, ואם אני הולך להשתמש בזה, אני אשתמש בזה נכון. אני משתדל לעשות את זה. לפעמים לא השתמשתי נכון, ואצלי, בגלל שזה כל כך חזק ברגש, מאוד מאוד רואים מתי מישהו הכתיב לי משהו, ומתי אני עושה לזה סטופ, ואני הולך עם האני מאמין שלי. אני לא אשכח, באחד מהפוסטים הראשונים שהעליתי כפרסום, התקשר אליי חבר מהמקצוע, אומר לי, למה אתה עושה את זה? לא, לא, למה, לא, לא למה אתה עושה את הפרסום, למה אתה כותב ככה? אתה איש חכם, אתה איש מצחיק, אתה איש... זה לא המילים שלך. עושה את זה כאילו בדרכך. עושה את זה אתה. והפוסט הזה, ספציפית שאמרת על סמסונג, זה אחד הדברים שאני הכי שמח באמת שעשיתי, ומה שכתבתי ואיך שכתבתי. כי לשווק כל היום שאנחנו יודעים להצטלם יפה, וזה קצת לשווק עולם לא אמיתי. נראה לי שלא היו לוקחים אותך, אבל אם לא הזווית הזאת, זה כבר חלק מהחבילה שלך, שאתה אומר כאילו שאתה מביא משהו אחר. שזה מה שהם רואים. אתה יודע, כי אגב, שהתחלתי את עולם הפרסום, מסחר, ברנואר, נכנסתי לתוך נבחרת. שמדהימים אחד אחד, יפהפיים אחד אחד. וצעירים ממני בהרבה. עכשיו, מה זה בהרבה? 5-6 שנים, אבל זה, אתה יודע, זה קריטי בשליטה היום ברשתות. בטח. אני לא הייתי בעולם הזה. והם כבר בפור, כאילו. הם בפור, אני לא הבנתי על מה הם מדברים כבר. ועד שחשבתי שאני מבין קצת את האינסטגרם, בא טיק טוק ואמרתי, חבר'ה, את פה. אני לא עושה את זה אפילו. את פה. שזה שם העולם, אגב, כאילו... ככה נאמר לי, תשמע, כל פעם שאני שומע את המשפט הזה, נהיה לי יותר עצוב, אני אומר לך את האמת. אני אומר לך בתור אחד שיש לו חודשיים, נגיד, יש את הטיק טוק, יש לנו שני חבר'ה שמנהלים את זה, אבל אני שם צורך וגם די מחליט מה יעלה מהפרק ואיזה קטע, דניאל דיבר על, עשה את החיקוי של יהודה לוי, שימו את, כאילו, תמבין כאלה? כן. וזה... אתה רואה שזה כאילו, בוא נע, זה קשוח מה שקורה כאילו עם הדור הזה. זה קשוח, אתה יודע, אני גם אומר היום... לא נורמלי. אני אומר הרבה שהיום כל אחד עם טלפון יכול להיות מפורסם. בשנייה. או שיש לזה שם היום, משפיענים. כן. אושייה, משפיעה. אבל אז אני שואל, על מה משפיעים? זה... בוא נראה אם אתם יודעים קולנוע. מה אמרו בספיידרמן? Great power comes with great responsibility. אנקל בן. חבר'ה, אני... בוא נע, אהבת על זה, אה? אני תותח. בגיבורים אתה טוב. לא, אני טוב בזה. אני גם למדתי את הסריטאות אחרי איזה שנה בסינמטק. עשיתי קורס. בחיפה? לא, בתל אביב. באמת? שגרתי בחיפה. מי לימד? צביקה... כללי מאוד. כן, צביקה כללי. וואי, שלושביקה. משה כהן. תשמע, זה היה מזמן, זה היה לפני איזה 6 שנים. רופא משפחה שלי. כן? משה כהן, רופא משפחה. אבל, תשמע, זה... כי גם בטיקטוק הבנתי, זה לא משנה מי, אתה יכול להיות לך איזה 500,000. אתה לא משנה אם יש לך עוקבים, אם יש לך... גם העוקבים זה לא העניין, הצפיות זה העניין, והלייקים, ובסוף אתה יכול מאפס עוקבים עכשיו לעלות סרטון, שהוא יהיה טרנדי ויתפוס איזשהו גל, והאלגוריתם יקפיץ אותך, אתה... כן, תשמע, אחי, לא ניכנס עכשיו לעומקים של זה, כי אני חושב שזה משהו שאנחנו יכולים לדבר עליו שעוד. נכון. אבל עצם העובדה שאנחנו נמצאים בדור שהמצב רוח שלנו, הרגש שלנו, או הביקורת העצמית שלנו, או הדעה העצמית שלנו, מושפעת מכמות לייקים. כן, זה בעיה. זה נורא. זה, זה, זה לא בדיוק כמות, כן, כל אחד והפויזן שלו. אני שואל אותך את האמת, אתה מעלה תמונה, יש לך מעט לייקים עליה. אני בחיים לא אמחק אותה או דברים לא, כאלה. לא, אבל איך אתה? מבאס אותך. לא אבאס אותי, אני גם לא מעלה כזה הרבה תמונות, אבל נגיד אני אעלה משהו שלי, אז אני או שמה, שאנחנו יודעים מה כן לייקים בוא, דבר... יותר, אז אנחנו קצת פחות, יותר נוטים לזה. אני אדבר איתך האמת, אני לא מעלה דברים, אבל אני יודע שאני נגיד... בדיפולט שלי, אני אגע בטלפון, אני אכנס שנייה לאינסטגרם, ברור, יגלול. זה מחלה. אני בדיוק היום, סתם, מספר סיפור, אני הורדתי את האפליקציה שומעים ספרים, כאילו אני מולטיטאסק, כן, הורדתי, שכחתי איך קוראים לזה, סטוריטל, משהו כזה, ואמרתי, טוב, אני בחדר כושר, אני אוהב לשמוע פודקאסטים וכאלה, אני עכשיו קורא ספר, כאילו תוך כדי שומע מישהו מקריא לי ספר, ואני גם קורא, אבל לא יודע, התאים לי ככה, הרגלים אטומיים, כאילו ספר מוכר, וחלק שם דיבר על דברים שאתה צריך לעשות, נגיד, לרווחה הנפשית שלך, להרגיש יותר טוב וכאלה, על הרגלים שאתה לא צריך לשנות את המטרה שלהם, אלא אתה, ממש מה אתה עושה. ורשמתי לעצמי השכרה שאני צריך לגעת, כאילו, פחות להיכנס לרשתות, כי זה מכניס אותך לסטרס. זה כבר עשיתי, זה לפני הרבה זמן. כן, הזוג שלי ולי, קודם כל, אנחנו, הטלפון לא איתנו בחדר. זה גם חוק טוב. שאתם נכנסים לישון, כאילו? הוא מחוץ לחדר. לא, אבל בסלון, אבל. בסוף אתם מגיעים... מוטען, כן. הכניסה לסלון יושב ב... כן.
לא, לא בחדר. תחשוב, אתה במיטה יכול להיות ככה. לא נרדמים איתו. שים במיטה בצד, בסלון. לא, לא, וואו. מחוץ לחדר לגמרי. אני משתדל שאני מתעורר, אני משתדל לעשות הרבה פעולות עד שאני בכלל נוגע בו, ואחד מהדברים, אני מניח תפילין. מאמונה לאו דווקא דתית, דרך אגב. משהו מסורת. כמו מדיטציה לעשות. זה כמו להגיד, זה פשוט להגיד תודה. מבחינתי זה להגיד תודה, ועצם הפעולה מונעת ממני לתפוס את הטלפון. לתפוס אותו, כן. ממש ככה. עכשיו הוא מחוק אצלי. האפליקציה עצמה, מחוקה. של האינסטגרם. כן. וואלה. מחוקה? כן. לא החשבון, כן, כן, האפליקציה בוא. עצמה. כי אתה בתקופה זה... שאתה פחות רוצה. אני חושב ש... שעדיין לא מבינים את הסכנות. מאוד מסכים. אני חושב ש... אתה יודע, אחי אמר לי את זה. אינסטגרם יכול להיות מסוכן. ואז אמרתי, לא, אינסטגרם יכול להיות מסוכן. זה כמו שאקדח לא הורג אנשים. זה אני... מי שלוחץ עליו. אנשים הורגים אנשים. כן, והוא אמר לי, כן, אבל לאקדח יש את היחסי ציבור האלה, כבר לאינסטגרם עדיין אין. לא שזה הורג. כן, יש לזה שימוש מאוד חיובי. אבל באנגלית גם שמעתי מישהו אומר, דנזל וושינגטון אומר, שזה כלי. אנחנו צריכים להשתמש בזה. ברגע שזה משתמש בנו, פה הבעיה. כן. ואז מישהו אומר, כן, מה זה, אני שולט בזה. אז הוא אמר, תחברו את זה לשבוע. בום, נהיה שקט. כן. היה לי פעמים ששבוע לא נגעתי בטלפון בכלל. מדהים. שאני יכול להרשות לעצמי אם אני באיזה חופשה כן. או משהו כזה. זה קשה, זה מנקה, זה מנקה. אני חושב שגם אף אחד לא מודע היום שזה ממכר. לא, אתה... לא, דיברת, מודים. מודים? מודים, מודים. לא, מודים. אתה לא מכיר את זה שאתה אומר לבן אדם שיושבת לו לאחות ערב, אחי, תעזוב את הטלפון. יאללה, אתה לא בטלפון. כן, זה כן, זה כן, זה אני מסכים. אבל אני חושב שהיום כבר אנשים יודעים שהם מכורים לזה, הם פשוט משלימים עם זה, שזה המציאות, כן, אני מכור לזה. גם אני, דרך אגב. אבל זה לא, אתם לא מרגישים שזה הורס לכם את היום? אני מרגיש שזה ממלא אותי לפעמים בחרה. פחות שינה גם, כי האור הכחול וכל הדברים האלה. אני הורדתי פולו לפני איזה כמה זמן מערב טוב וכאלה, אני אוהב קצת רש. בסדר, אין בעיה. אני הורדתי פולו, כי אמרתי, וואו, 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 בונה, מה אני... מה אכפת לי מה סדנית גרינברג למען השם? לא אכפת לי באמת. אבל זה כאילו מעצבן אותי. אז אתה מבין? מה שהיא עשתה. כן, לצורך העניין, כאילו, אתה ממש צורך את הדברים. כן, תשמע, זה אסקפיזם כזה, אתה רוצה לברוח גם מהחיים שלך. כן, אני גם לא באמת רוצה לברוח, אני מאוד אוהב את החיים שלי, אבל כאילו זה כבר הרגל. אתה שנייה מהצד, אתה שנייה מתעסק במשהו. אני גם... זה המציצנות. כן, זה לא יהיה מקום גם של לעלות דברים ולקבל אהבה, אני מקבל מספיק אהבה בחיים שלי, זה, תודה לאלה, אין לי חסך. אני פשוט, כאילו מוצא עצמי, אתה יודע, פתאום הדר הבצוק שלך אגיד לי מה, אני אצל לה, וואו, בוא נע, לא יודע, כאילו, אתה יודע, פתאום, אתה שנייה צולל. אתה צולל, יש אתה עכשיו את הסרטונים האלה שקופצים, ואתה פשוט גולל וגולל. אתה יכול להיות שם שם. אתה אומר טוב, עכשיו 10 לא נורא, עוד 5 דקות אני מפסיק למסכל, 10-40. אתה גם יכול לראות תוכן טוב. אתה יכול לראות את דנזל וושינגטון מדבר, ואז את קובי, ואז את זה. אבל עדיין, זה עדיין... עדיין זה שואב, עדיין. אם אתה יודע לשים לעצמך משתבלה. כן, הזמן... הזמן מתשתש בה, שאתה בתוך רשת וזה, אתה לא יודע בכלל איפה אתה. או אם אתה בקנדי קראש, מי שמצחק. בר, אני חייב להגיד. אין לנו הרבה זמן רק לסיום. האיש חולק, כאילו אולי אחד הטובים בארץ בקנדי קראש. בקנדי קראש? עד היום, משהו דפוק, דפוק. ואין לזה תחרויות או משהו? ספר. אתה רוצה שנפתח את זה? אין הרבה זמן. שמע, קודם כל זה מפעל חיי. באמת? ברמה הזו? וואו. עכשיו זה כסף פחות? אני משחק עם זה, זה 10 שנים. די. כן, לפחות, יותר אולי אפילו. כן, 10 שנים. לא שחקתי את זה פעם אחת, אני לא יודע מה המטרה אפילו. אני... יש תחרות שבועית, יש תחרות יומית, יש כל מיני דברים. רגע, אני... יש שתי דקות. אני רוצה לשאול אתכם משהו. יש לנו שתי דקות פה. אני רוצה לשאול אתכם משהו, מעניין אותי. עזוב את הקנדי קראש. אני בקריירה שלי, טפו טפו, אני יכול רק לגדול, וככל שאני מתבגר גם הדברים יותר... פסיכי, אצלכם, אתם יודעים, השיא הוא שאנחנו ילדים. ואתה יודע, אני מכיר את זה מאייל. אתה יודע, הוא היה בשיא שלו בגיל 30. באנגליה. איך חושבים על האחרי? תראה אותנו פה, קודם כל. זה קצת מחשבה של האחרי. אתם כבר... באיזה גיל מתחילים לחשוב על האחרי? לא יודע, אני לא שם. תשמע, אני... אני תמיד שאני קורא על שחקנים שעושים גם תואר, או לאו דווקא תואר, זה מר בונה, זה... אני עושה תואר. אני עושה תואר עכשיו, ואני גם יש לנו את זה, שזה מיזם שאנחנו רצים איתו כבר שנה, ומאוד אוהבים אותו, וגם
באמת נותן לנו איזשהו גם דרך לבטא את עצמנו בעוד זווית, אתה יודע, לא להיות הכדורגלנים והכדורסיינים שמשחקים, כאילו אנחנו רוצים, יש לנו מה להגיד ואנחנו אומרים את זה. אתה חושב על זה כל הזמן, זה רודף אותך, זה כמו משהו, אני לפחות מרגיש שכאילו... אבל אתה עוד לא שם, אז כאילו... אני עוד לא שם, אבל אתה מרגיש שכאילו, בואנה, לא בא לי להתעורר שם, בא לי להיות מוכן. צריך מעכשיו, זהו. כן, מגיל קטן כבר אני יחסית חושב על זה. כי זה פתאום אצלכם זה לקום בבוקר ו... כן, אני יותר מפחיד אותי מתי אני אדע שזהו, שזה נגמר. כאילו שזה צריך להפסיק. זה יותר מפחיד אותי. איזה מפחיד. מתי אני אדע, האם אני אדע את זה בקטע טוב, האם אני אדע את זה שזה כבר ייראה רע. כן. אתה מבין מה אני אומר? צריך מודעות לזה. מודעות. את האנשים הנכונים סביבך. וזה גם קשה לקחת את ההחלטה הזאת. מאוד. כאילו אתה, מה, להפסיק? כאילו זה... וואו. זה יותר מפחיד. אנחנו עושים את זה מגיל 5. זה פסיכי בעיניי. ו... בסוף צריך להיות ההווה, אבל בוא נגיד את זה ככה, בסוף זה הכל מתנקז לזה, הכל מתנקז לו, כמה שחושבים על זה. מה, צריך לסיים, פיש, אתה עושה לי פרצופים, אחי. לא, זה לא פרצופים, הוא אומר לך את זה בפנים. תגיד לדניאל מילים יפות, אחי. עוד פעם אני? אמיתיות, אני אגיד לו, תשמע, בונה, קודם כל סיננת אותי בוואטסאפ, לא נורא, קרה, היית בלוז צפוף, התארסת בדיוק, ראיתי בערב טוב, לא נורא. אתה גבר, אחי, אנחנו... לא, אני בא להרים. קודם כל, כיף שבאת. אתה גבר, אחי, כיף. כיף שהזמנתם, באמת. לא, לא, כיף שבאת. אתה אמיתי, אתה נתת תחושה שאתה... זהו, נתת לנו פה פרק שלא ציפינו. אני חייב להגיד, לפחות. אני ציפיתי, תמיד יש לי ציפיות גבוהות, זה בעיה שלי בחיים. בסדר, הוא עלה להם. כן. אז תודה רבה. כן. יכולנו להמשיך עוד איזה. יכולנו להמשיך עוד שעתיים גם. אולי נחזיר אותך, יש אנשים שאנחנו מחזירים. זה אולי. אנחנו נחזיר אותך אולי. אולי נצלם את הסצנה. מה, עכשיו? לא עכשיו, בפעם הבאה. אבל פעם הבאה אני רוצה שיחות סלון. מה שאתה רוצה? מה שתרצה. ראיתם שיחות סלון? מה, של לברון וזה עם ה... ברור. חלק מהרעיון, זה All the Smoke, אם אתה מכיר. התחיל מזה? נובע מזה? חלק כזה, כן. כן. התחיל, כן. זה מה שאנחנו עושים. אני ראיתי שיחות סלון, זה מגניב. קצת מצחיק שפתאום הספר כזה. כן, הספר פתאום. זה אבל תרבות שלהם, אנחנו צריכים לעשות דברים של ישראלים. אנחנו צריכים עם פלאפל כזה. כן, אנחנו צריכים יותר בשיחות שווארמה. יאללה, תודה אח שלי, חבר'ה, אני אוהב אתכם, תודה לכם. תהיה נעים אליהם. לא, אני אמרתי לכם, כבר שבוע שעבר, אני אוהב אתכם. אני נעים נהייתי, אני מטפל בעצמי.